אנחנו רוצים לעבור עכשיו לזמן כנסת. איתך, יערה זרד, שלום. יונתן אוחיון, תודה רבה. אנחנו כאן בזמן כנסת, כרגיל, ממשכן הכנסת בירושלים. מתחילים? טוב, שלום לכם שוב, שלום יונתן דובוב, שהיום מלווה אותי בשידור הזה, מה העניינים? אהלן, אהלן, איזה כיף להיות כאן בכנסת, אתה יודעת, הרבה זמן לא היינו פה. כן, מעניין במשכן. במשכן עצמו, לא מה, רחוק... מה שתי, קורה במשכן? שתי קילומטר מבלפור, אגב, די שקט פה בניגוד, אנחנו לא שומעים... יש רחש בחש, צריך להגיד, ראש הממשלה דיבר עכשיו בסיעת הליכוד, מיד נראה את הקטע הזה, אבל... אני מבינה שמתכנסת עכשיו גם סיעת כחול לבן, אפילו די במפתיע, אני חושבת שהם לא היו מתוכננים לדבר הזה. למרות שראינו מקודם כאן את שר הביטחון וראש ממשלה חליפי, ויושב ראש סיעת כחול לבן. אה, ראש ממשלה חליפי? נכון, ראש ממשלה חליפי אליי, נכון? אני לא יודעת, הוא רצה לוותר על התואר הזה בראיון לדנה וייס, כאילו התפלק לו, בסוף הוא לא ויתר על התואר. אולי בגלל זה גם לא עושים הפגנות מול הבית שלו, כהפגנות חליפיות מול הבית שלו? יכול להיות. אנחנו לא נפרסם את הכתובת שלו כמובן, כדי כמו יאיר נתניהו שלא יפסלו גם אותנו את הפוסט או את השידור. אנחנו נדבר גם על יאיר נתניהו בשידור ועל החלטת השופטת, כן, אפשר להגיד שערורייתית. לאו דווקא, אתה יודע מה, נרחיב על זה בהמשך, היו שם כל מיני דברים מוזרים, נדבר גם על סרטון, אתה יודע מה, בוא נתחיל עם הסרטון הזה. היום ינון מגל, כן, שלנו כאן בערוץ 20, מפרסם סרטון בטוויטר שלו, של אבישי בן חיים. אנחנו לא רואים בסרטון יותר מדי, אבל אנחנו כן שומעים... יותר מדי. יותר מדי. הסרטון צולם באחת המחאות, אנשי שמאל קראו לו דברים איומים, לאבישי בן חיים. לדוקטור אבישי בן חיים. הסרטון צולם בשביל שנשמע, אנחנו בוויז'ואל לא רואים, כי הוא פשוט, הוא הלך מהמקום, הוא לא רוצה להגיד, הוא הלך מהם. בקיצור, הוא התרחק מאותם מפגינים. בואו נראה את הקטע. טוב, אז הדברים שנאמרו שם לדוקטור אבישי בן חיים, נגרור את הגופה שלך עם טנדר, ככה אומרים אנשי השמאל במחאה, תברח בן זונה, גבלס, בן מוות אתה. עכשיו, מי שיצא לראות גם ראית את הקטע הזה עכשיו, כן. זה קטע שהוא מאוד מאוד מזעזע, וכמובן תמיד מציגים את הימין כמתפרעים, כתמיד הם החבר'ה של הפמיליה, ותמיד השמאל עושה מדיטציה בכיכר פריז, תשמע, ועושה מצווה אומנות. מזה. אולי זה אומנותי, כי... אני לא יודע, אולי ניסו להעביר פה איזושהי נקודה מאוד עמוקה, שאנחנו כנראה לא מצליחים להבין, אולי רפרנס לתקופות אפלות בהיסטוריה, אולי גם הם מזהים תהליכים. יכול להיות. תשמע, דוקטור אבישי בן חיים, יש לו איזושהי תיאוריה שהוא הולך איתה כבר תקופה, על ישראל הראשונה וישראל השנייה, על איך השמאל תופס את הימין. בעצם הסרטון הזה מוכיח שהוא צודק. הקריאות האלה ודברים שמתייחסים אליו גם ברשתות החברתיות, פשוט תינופת, אמירות מתונפות לדוקטור אבישי בן חיים, בגלל העמדות שלו, בגלל הדעות שלו, בגלל התיאוריה שהוא מאמין בה והוא מתחזק אותה והוא מדבר עליה כל הזמן. אגב, וכל הזמן מדברים על כך שאין אלימות שבאה מהשמאל. אתה יודע, ישב פה חבר הכנסת ניצן הורוביץ לפני כשבועיים ושאלתי אותו, האם אתה רוצה לגנות את האלימות שבאה במחאות, שאנחנו רואים במחאות, אז הוא אומר, יש אלימות משטרתית. ועוד פעם ביקשתי ממנו, האלימות של מפגיני השמאל, הוא אומר, יש אלימות משטרתית במחאות. כלומר, הוא לא רצה אפילו לגנות את הדבר הזה. אנשי שמאל או חברי כנסת, נבחרי ציבור, וגם התקשורת כל הזמן מנסה להעלים את זה. הנה, אלה התמונות, ככה זה נראה, זוהי אלימות. אני רוצה להגיד לך משהו, אם אתם זוכרים את אמנון אברמוביץ' שותקף באיזה הפגנת פעילי ימין, נכון? בקללות, קללות לא פחות חמורות מהקללות האלה, וזה פובם בתקשורת, כאילו כל יום ויום היינו רואים את זה, אמנון אברמוביץ' שותקף וסולה כדי משטרה, ופה, אצל אבישי בן חיים, שזה לא פעם שתוקפים אותו, אגב, זה פעם שנייה, אם אני לא טועה, ובטח היו עוד כמה פעמים שלא הספיקו לתעד אותם, זה פשוט, בוא נקרא את זה ככה, אם היה אצל הימין תמיד זה הסתה, תמיד זה קריאה לאלימות, ואצל השמאל, בסדר, נו, זה כמה חמומי מוח. כן. אז אולי כדאי לכל חמומי המוח מכל הצדדים טיפה להירגע, ולהבין שמותר גם חופש ביטוי במדינה הזאת. תמיד עושים את ההבדל הזה. אבל האמירה הזאת, אגב, האמירה שהכי...
יש פה ממש סוג של איומים במוות, כן? מה זה ניקח אותך עם טנדר וזה, אבל האמירה שהכי קשה לי מהכל, ואין שני לה, זה השוואות לנאצים. ועוד פעם הגבלס, עוד פעם השוואות האלה לנאצים. למה כל פעם, ואני שואל את השאלה הזאת לא מעט, וזו שאלה קשה, למה אנשי שמאל, וראינו את זה לא מעט גם בעיתון הארץ ועיתונאים נוספים, ממהרים להשוות אנשי הימין לנאצים במדינת ישראל? יש לך תשובה על השאלה הזאת? אני אגיד לך משהו. יש לך תשובה למה אנשי שמאל תופסים ימנים כנאצים? זה כמו שאנשי שמאל בדרך כלל תמיד משים את כל הימין שרצח את רבין. כן. תמיד משים את כל הימין שהוא מסיד. ותמיד, איכשהו, תמיד אצל הימין זה כולם. כן. ואצל השמאל זה רק מעט מאוד שמאל רדיקלי. כל השאר זה אנשים נורמטיביים. אז אני אגיד, לא כולם בשמאל עושים את ההשוואות האלה, אבל אנחנו רואים את ההשוואות האלה לא פעם. לא, אתה מה מפריע בזה? אותי. אבל מה, זה... מפריע, מה מפריע בכל הסיפור הזה? כי אם זה היה עכשיו, כן. אנשים, בוא נגיד כך זה, אם זה ימנים, היו אומרים את זה חס ושלום למישהו מהשמאל, אם עכשיו היו אומרים גבלס ונגור את הגופה שלך, שבאמת הם עברו פה על כל ההיסטוריה הרעה של עם ישראל, עם כל מיני, באמת, יפה שהם עברו על כולם, ואומרים את זה לעיתונאי מהשמאל, או עיתונאי כלשהו, או בכלל לכל בן אדם שהוא, זה היה פותח מהדורות, כן. אבל זה, אתם יודעים, החליקו את זה. התמונות האלה לא מראים לנו אותם במחאות. אגב, עוד תמונה שאתמול, באמת, זה מזעזע. סוג של מיצג של איבר מין שכתוב עליו, בואי שרה להולכים, כן, כמובן, הכוונה לשרה נתניהו. אתה יודע, זה הטרדה מינית. זה הטרדה מינית. לפני שזה הטרדה מינית. עכשיו, אני לא רואה, לא את חברות הכנסת הפמיניסטיות, לא את ארגוני אנשים, אף אחד לא יוצא נגד הדבר הזה. זו הטרדה מינית, פגיעה, ואתה יודע, וגם... קצת מצפון, קצת סנטימנט. לי יש בעיה עם זה שאת אומרת אפילו מיצב. כי זה לא הגיוני שכל איזה פלייר דלוח של הימין הופך להיות הסתה ותראו מה קורה, אבל כל דבר, אם זה הסעודה האחרונה, אם זה הפסל של ביבי בכיכר... והגיליוטינה. והגיליוטינה, לא, זה מיצבים אומנותיים, זה משהו שהוא הרבה, זה משהו שהוא... זה כבר משהו שכנראה אנחנו לא קולטים את זה בראש, ואנחנו צריכים להבין, די, חס, זה הסתה, אני לא יודע... עכשיו, יכול להיות שהצופים שלנו לא יודעים, לא כולם יודעים על מה אנחנו מדברים, כי הדבר הזה גם, לא יראו אותו בטלוויזיה. אז נציין שזה מה שהיה במחאות השמאל. זה רץ ברשתות החברתיות, זה רץ בוואטסאפים, ראינו את התמונות, וזה נורא והיום, ואני כן מצפה. אין פה עניין של פוליטיקה, אני כן מצפה ממי שמתהדרת בדגל הפמיניסטי ומארגוני הנשים לצאת נגד הדבר הזה באופן חד משמעי. ועוד תמונות שיוצאות מאותן מחאות שאנחנו רואים בימים האחרונים, איזושהי חבורה של צעירים שמתחבקים ומתנשקים שם ואומרים למצלמה, אין קורונה, אין קורונה. אני אגיד לך משהו. תשמע, זה נורא. זה נורא, הם פוגעים בכולנו. הקטע עם ההפגנות שיש חובה וזכות להפגין, בסדר? והזכות הזאת היא גם מוגבלת. כן. אוקיי, זאת אומרת, לא אתה יכול לעשות הפגנות, אני רואה בתי כנסת סגורים. נכון. פארקים סגורים. אסור ללכת למסעות התרבות, אני בעצמי נפגע עם זה, סגורים. כן. זה בשביל להיכנס 50 איש, אתה מסתכן, אלו שהתחתן עם 50 איש, אתה מסתכן במעצר במשטרה. כן. אבל פה מותר ל-10, 20, לא יודע כמה כבר מספרים הגיעו, 1,000 איש, בשביל להתכנס בתח... כי ראש הממשלה צריך ללכת הביתה. עכשיו, מותר להם, לא מותר להם אגב. אגב, מותר להם להפגין, אבל גם צריך פרופורציות פה. אוקיי, למה המשטרה לא מגבילה את כמות המפגינים? למה המשטרה, אולי פעם באה, כשאני ארצה לעשות מנחה, אולי אני אגיד, אני עושה הפגנת מנחה, אני אכנס פה, אני אכנס פה 30 איש ונעשה הפגנה. כי מה קורה? כשהם רוצים לעשות מסיבות, עכשיו יש טאנס חדש, הם עושים הפגנה, מעלים אמן, למשל אחינועם ניני, שבוע שעבר זה היה סקזי, ועושים הופעה. מצאו פתרון. נכון? אפשר לעשות, אותו דבר. אגב, זה מה שקורה בצ'ארלס לוק כל הזמן. כל יום. עכשיו, ומה שכן, התקשורת לא מסקרת את זה. כי הפגנת העצמאים בכיכר רבין, שהיה הכי הרבה, לא יודע, 10,000 איש, נכון, מסיבת הדבקה המונית, היה סיקור תקשורתי די רגוע, ואז מכרו לחסום את זירות רולצ'יט. כן. שם ערוץ 12-13 עלו בלייבים מתוך הלילה בפריים טיים במוצאי שבת, כי זה הדבר הכי חשוב לשדר עכשיו. כן. אבל תכלס, גם היו שם 60-70 איש. כן. אגב, יש מחאת עצמאים אמיתית. נכון. אתמול ראיינתי אחד מהם בצ'ארלס קלור. וכואבת. המשטרה, נכון, המשטרה לא מרשה להם להפגין בכיכר רבין במשך שבועות. היא דוחקת אותם לצ'ארלס קלור. אתמול התראיין אצלי ואמר לי את הדברים באולפן. אז כשמדברים על חופש המחאה, בינתיים השמאל הרדיקלי השתלט על כל המחאה הזאת, כל האנרכיסטים, אבל את העצמאים שמחאתם אמיתית, הם לא מראים. עכשיו אני רוצה לספר לך את הסיפור הבא. אתמול פניתי למשטרת ישראל. מה שקרה במוצאי שבת, שפי פז, פעילה של תושבי דרום תל אביב, נעצרה במחאה מחוץ לביתה של נשיאת העליון חיות. היא נעצרה, ואני מצטטת מהודעת המשטרה שיצאה ב1:30 בלילה, יצאה הודעת משטרה, ובהודעת המשטרה נאמר שנעצרו שני חשודים על השחטת פני מקרקעין.
מה זה השחטת פני מקרקעין? ריססו גרפיטי על הרצפה, ועל כן הם נעצרו. עד לכאן... גרפיטי שנייה, לא על הרצפה, על הכביש אפילו. על הכביש, על הכביש. עד לכאן העובדות, בסדר? פניתי בגלל שהוציאו הודעה שהם נעצרו בגין השחטת פני מקרקעין, כן, שפי פז ועוד פעיל, דורון אברהמי, לא, כמובן שהמשטרה לא נקבה בשמות, אני אומר את השמות, בגלל שהדבר הזה יצא לתקשורת, אני פניתי לדוברות המשטרה וביקשתי מהם התייחסות, לענות על השאילתה. עד היום, ביקשתי שזה יהיה עד היום, כמה נעצרו במחאה מחוץ לביתו של ראש הממשלה, בגין השחטת פני מקרקעין, ותכף אנחנו נראה גם את התמונות על המסך, שהיו שם עשרות, הנה אנחנו רואים את התמונות, עשרות של גרפיטי בכל פינה באזור, על הכביש ועל קירות ועל כל מיני... שלא לדבר על הלכלוך שמשאירים אחריהם גם. אבל בואו, אני רוצה להתייחס לגרפיטי, כי הגרפיטי, כפי שמגדירה את זה המשטרה, השחטת פני מקרקעין, עשרות, אני אומרת לך, דיברתי עם אנשים מירושלים, עשרות של גרפיטי, וכולל סרטונים של אנשים שמציירים תוך כדי את הגרפיטי. פניתי למשטרה, ושאלתי כמה, שאלה מאוד פשוטה, בשלושת השבועות האחרונים, כמה נעצרו על השחטת פני מקרקעין? יש בירושלים. הרבה, כי יש כאן הרבה הוכחות, אנחנו רואים על המסך. יש שאלה יותר פשוטה מזה? אין, נכון? אם פרסמתם על תל אביב, פרסמו על ירושלים. תשובת משטרת ישראל, בניגוד לניתן, המשטרה אפשרה במשך שעות ארוכות את קיום המחאה, בהתאם לקביעת המרחק המותר, לקיום מחאה מול בתיהם הפרטיים של אישי ציבור, כפי שנקבע בדין, תוך שמירה על ביטחון המשתתפים ועל הסדר הציבורי. בשלב מסוים, במהלך הלילה, המשטרה ביקשה מהמפגינים להתפזר מהמקום, בהתאם לסמכות המוקנית לה בחוק. מי שהמפגינים לא נענו להוראות המשטרה והפרו את סדר המקום, הוחרם ציוד הגברה שהיה ברשותם, ונעצרו שני חשודים בגין השחטת פני מקרקעין והפרת הסדר הציבורי, השניים שוחררו בתנאים מקבילים בתור חקירתן. נציין כי גם במחאה שהתרחשה הלילה בירושלים, באותן שעות נעצרו 12 חשודים, מרביתן בגין הפרת הסדר הציבורי, נמשיך לאפשר את חופש הביטוי המחאה לכל אזרח בגבולות החוק, אולם לא נאפשר את הפרת הסדר הציבורי, התפרעויות ואלימות מכל סוג שהיא, בברכה דוברות משטרת ישראל, זו התגובה המלאה, בכוונה קראתי את כולה. גם מבסוטת מזה אני מבין. פניתי למשטרת ישראל שוב, אמרתי להם, לא עניתם לי על השאילתה. שאלתי כמה נעצרו בירושלים במחאות מחוץ למעונו של ראש הממשלה בגין השחטת פני מקרקעין. משטרת ישראל לא ענתה. הייתה לי שיחה עם הדוברות של המשטרה, אמרו לי זו התשובה ואנחנו לא נספק לכם תשובה אחרת. מה משתמע מהדברים? שיש כאן איפה ואיפה. שמשטרת ישראל לא רוצה להגיד לנו כמה נעצרו על השחטת פני מקרקעין. ואני אומרת לך שלערכתי מדובר באפס. והתשובה הזאת, הגנרית של משטרת ישראל, רק מוכיחה לי שאני צודקת. כי אם היה להם איזשהו נתון, הם היו מפרסמים אותו. והנה האיפה ואיפה. ככה מתייחסים לתושבי דרום תל אביב שמפגינים מול ביתה של נשיאת העליון, וככה מתייחסים למפגינים מול ביתו של ראש הממשלה. עכשיו יותר מזה, הרי משטרת ישראל הרחיקה את המפגינים מהבית של חיות, וגם משטרת ישראל, מי שזוכה את ההפגנות מול מנדלבליט, אם אתם זוכרים אותם בפתח תקווה, הרחיקו אותם לכיכר, באמת אני גר שם באזור, נכון. לכיכר שגם אם אתה צועק נורא חזק, מנדלבליט לא ישמע אותך גם עוד 1,000 שנה. נכון. אבל פה, מחוץ נכון. ביתו של ראש הממשלה, אוקיי, ששם בעצם זה נשב על הבית שלו, בתוך הרחוב, תוך הסימה הרמדית של הדברים, שם בעצם המשטרה מאפשרת חופשי על הבר לעשות הפגנות. טוב. ועוד יותר, כשאתה מסתכל, זה פשוט מפתיע, פשוט נורא והיום מה שאת מקריאה עכשיו, שבפעיל לא יודעים, כי הרי יש תמונות, וזה לא מסובך למצוא מי לא עשה את זה. הם לא רוצים להשיב. אני אומרת את זה חד משמעי. דוברות המשטרה לא רוצים לתת את הנתון הזה. אגב, זה חובתם. אין פה שאלה בכלל, זו חובתם. אבל הנה, ככה זה מתנהל. חברים, הפסקת פרסומות ראשונה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, מצטרפת אלינו יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, טל גלבוע. היי יערה, מה נשמע? מה נשמע? מצוין. כמה זמן את כבר בתפקיד? חודשיים? כן. נו, איך הולך עד היום? בדיוק עכשיו סיימתי פגישה עם ראש אגף תשתיות וכלכלה אצלנו במשרד, יחד עם חברה שמקדמת בעצם בשר מתורבת, חלבון אלטרנטיבי, ישראל יכולה להיות מעצמה, ואנחנו נדאג שהיא תהיה מעצמה בתחום. ואז כשליוויתי אותו ליציאה, אז הוא אומר לי, בדיוק עכשיו מספרים על התפקיד שלך ב-GFI העולמי. אין דבר כזה בעולם. אין תקדים בעולם. אין תקדים בעולם. ראש הממשלה נתניהו יצר פה משהו שיכולנו רק לחלום עליו, ואז הוא אמר,
רק שלא ייגמר לעולם. אמרתי לו, זה מה שאני אומרת כל יום, רק שלא ייגמר לעולם. אגב, הסיפור הזה עם המזון מתורבת, זה עניין כלכלי מהפכני, נכון? יש פה הייטק, יש פה... בישראל יש את הכי הרבה חברות שעוסקות בבשר מתורבת. בכלל, חלבון אלטרנטיבי זה לא רק בשר מתורבת, לא רק תאים שגדלים במעבדה. וזה מדהים, ישראל יכולה להיות מעצמה, אנחנו צריכים לדחוף אותה שתהיה מעצמה, וזה אחד מהתפקידים שלנו. טוב, בואי ספרי לנו היום על הדיון בוועדת הפנים. היה היום דיון בוועדת הפנים על הסחר בכלבים, בעצם על ארבעות כלבים. היום, למי שלא יודע, אין חוק שאוסר ארבעות של כלבים. זאת אומרת, יש לך כלבים בבית, את לא מחויבת לעקר את בעלי החיים. אני מקבלת עשרות של פניות לגבי זה שממיתים כלבים, וזה נכון, ממיתים כלבים בישראל, עשרות אלפי כלבים בריאים שממיתים אותם בהסגרים, אחרי 10 ימים, אם אין להם דורש, הווטרינר הרשותי רשאי להמית אותם. ואנשים אומרים, זה נורא... פשוטו כמשמעו. פשוטו כמשמעו, זריקה... זה באמת נורא. כן. וזה כלבים בריאים, ושישה כלבים בריאים שאצלי בבית, שכולם ניצלו מהמתה, כולם יכלו לקבל את אותה זריקה, ו... בעצם אנשים כל הזמן אומרים, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אבל, מה זאת אומרת זה לא יכול להיות? זה מעגל שצריך לפרוץ אותו. אם אנחנו יודעים שיש איקס מקומות בהסגרים, ואחרי זה אין יותר מקומות, אין לאן לדחות. אגב, אנחנו רואים על המסך את התמונות עכשיו מההסגרים. אז אני תכף, לא, התמונות הן לא מההסגרים, אני תכף אספר מה התמונות. התמונות זה בעצם מאותה תעשייה. יש היום ההתאחדות לכלבנות בישראל, שהם בעצם הגוף האחראי היחיד על כלבים מתועדים. כשאנשים קונים שיצו וקונים פומריאנים וקונים את כל הכלבים החמודים מאוד חמוד. מאוד חמוד, הם תורמים בשורה התחתונה למה שנקרא מתחנות גורים, וזה מה שאנחנו רואים בעצם בשידור. אנחנו יכולים לראות החרמה שהייתה על ידי יחידת הפיצוח והווטרינר הרשותי באוסיפיה. החרימו מאותו בית 40 כלבים. זה בן אדם שפשוט עשה שם עסק, מסחרה ברחמות של... כן. כן. בבלפור, השמאלנים שחטו חתול. כן. אוקיי. טוב. טוב, כבר אנחנו נדבר על בלפור ועל השחטו חתול. ואותו בן אדם... אנחנו בכנסת, זה אנשים שעוברים פה בכיף. אותו בן אדם, גילינו אחר כך שהיו לו עוד 19 כלבים בדירה שלו בחיפה. הבן אדם פשוט מתפרנס מזה שהוא מזווג בעלי חיים. עכשיו צריך להבין, רואים בתמונות, אלה כלבים שחיים כל הזמן בכלוב, כמעט ללא מגע יד אדם, נותנים לנקבות... בעצם מזווגים אותן, הן בהיריון, מוכרים את הגורים, וזה עסק שפשוט לא נגמר. וגם הכסף שחור, התעשייה היא שחורה, אין פה תשלום מיסים, אין פה... אז בלי שום קשר לתפקידים, מה שאני תמיד הייתי עושה, עוד בתור פעילה ולא בתור יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, הייתי פונה לרשות המיסים על אנשים כאלה, על מתחנות גורים, והייתי אני מלשינה לרשות המיסים, זו אחת הדרכים בלעצור את הדבר הזה. עכשיו, אנחנו רוצים, חייבים להיות פתרונות. זאת אומרת, חייבים לעצור. אנחנו יודעים שהיום רק 50% מהכלבים שמאומצים מגיעים בעצם מבתי מחסה וכולי, ואנחנו חייבים לעצור את הדבר הזה. היום... מה ההחלטה שהתקבלה היום בוועדה? ההחלטה היא להמשיך לבדוק. לבדוק. גם את הנושא של רשות המיסים, לבדוק שיהיה רישוי עסקים לנושא הזה. אבל בלי שום קשר לרשות המיסים. אבל צריך להגיד, בוועדות האלה מתקבלות תשובות מאותם רשויות, זאת אומרת, זה חשוב לכשעצמו. היה מפקד יחידת הפיצוח, שאחראי על ההחרמות, היה יושב ראש ארגון הווטרינרים הרשותיים, דוקטור אבי צרפתי, מאוד מאוד חשוב, היה ראש מדור הגנת החי והסביבה במשטרה, סגן ניצב מאיר לנקרי, שעושה עבודה מדהימה, ואנחנו חייבים להבין דבר אחד. התמריץ היחיד היום לא להרביע את הכלב שלך, זה שאתה משלם אגרת רישיון כלב וחיסון כלבת, במקום 50 שקלים זה 370 שקלים. עכשיו זה אחלה של פתרון, זה באמת צמצם את הנושא הזה, וכלבים התחילו להיות מעוקרים הרבה יותר, אבל חינוך, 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 זה אחד הדברים שאנחנו חייבים לזכור. לי יש 6 כלבים, כולם ניצולי המתה, כדי להציל אותם צריך לשבור את מעגל הארבעות האלה. אנשים חושבים שהם נותנים לכלבה שלהם להיות, לחוות אימהות, ומספיק, לא צריך לעשות להם את האנשה הזו. ההריונות האלה גורמים לסרטן בעתינים, לסרטן ברחם. צריך להפסיק עם זה ולהציל כלבים מהסגרים ועמותות. אני רוצה לשאול אותך לסיום. בתקופת משבר הקורונה, בגל הראשון, נלקחו המון כלבים, בעצם אומצו המון כלבים, והיה חשש שלאחר הקורונה, שכולם בבתים ומאוד נוח לטפל בכלב, כשאנשים יחזרו לשגרה, פחות או יותר, כפי שחזרנו, אנחנו נראה נטישה המונית של כלבים. לא קרה. לא קרה. אני ראיתי, יצא איזושהי כתבה אחת בנוגע לנושא הזה, שנטשו את הכלבים שאימצו אותם, וכולם דיברו באותה שפה, כולם אמרו, אתם תראו אחרי הגל,
ינטשו את הכלבים בחזרה, ואני אמרתי, זה כל כך לא נכון. 90% מהאנשים שבאו לאמץ כלבים בגלל שהם היו בבית, זה אנשים שלא מכירים, לא יודעים מה זה אוהבת כלב, ואחר כך אתה לא רוצה לוותר על זה. מה גם שהשמיים סגורים, בדרך כלל הנטישות זה יולי-אוגוסט, כשאנשים טסים לחול, הם זורקים את הכלבים במושבים, בקיבוצים, ליד נמל התעופה בן גוריון, וטסים, הדבר הזה גם לא יכול להתקיים. בעלי חיים יכולים להעביר קורונה? לא, בעלי חיים לא יכולים להעביר קורונה. אמנם הקורונה הגיעה מחיית בר, מאכילת הטלף, או פנגוליון, זה מה שיודעים היום, אבל לכלבים וחתולים, חיות מחמד, גם לחיות משק, אין קורונה. נתגלה איזה מקרה אחד חריג שבעל החיים, החתול, בעצם נדבק מבעליו. כלבים וחתולים מקבלים את זה בצורה מאוד מאוד כלילה, תסמינים קלים של בעיה בנשימה, ובזה נגמר הסיפור. הם לא יכולים להעביר את זה חזרה לבני אדם. חשוב להעביר. חשוב מאוד. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, תודה רבה. תודה לך, יערה. אנחנו עוברים למליאה כרגע. הגדרה, מה אתה חושב, איפה מכניסים אותם? על איזה סעיף הם נכנסים? אבל אם הם סטודנטים שלומדים לימודי קודש, אבל לא יבואי. אבל אני שואל לעצמי, פרופסור גמזו, שהיה יקיר התקשורת מאז שהתמנה לפרויקטור, הפך ברגע אחד למותקף. מהרגע שהוא אישר את כניסת הסטודנטים ובחורי הישיבות. ובנוסף נקודה, אדוני היושב ראש, לאחרונה עלה בתאגיד השידור הציבורי, כאן 11, תוכנית בשם היהודים באים שדיברו עליה, ולאחר הפנייה שלי לשר החינוך, כשהגיעה הפנייה מאתר משרד החינוך, התבשרנו דווקא ביום תשעה באב, שאכן התכנים אוסרו מאתר משרד החינוך. אבל לצערי התברר, שצוות מקצועי במשרד החינוך רוצה לאתגר את השר והחליט לחבר את התכנים הללו דרך קישורים משניים של משרד החינוך. אני קורא לשר החינוך לפעול מיד להסיר את החרפה הזו מאתר ממשלתי של משרד החינוך ולא להגדיר את הדמויות התנ"ך המיוחדות שלנו דרך תוכנית סטירה שנויה במחלוקת גרועה כזאת בשם היהודים באים. תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, איננה. חבר הכנסת יעקב... סליחה? כי מה זה? אני, אין לי עיניים בגב. עיניים בגב אין לי. ומאחר שכבר הקראתי את שמך גם בנאומים בני דקה ולא היית, אז... באמת? סליחה. לנסות. אז ההנחה היא... הייתה שאת... מה שאני לא רואה. טוב, זה המליאה, חבר הכנסת אוריאל בוסו משס. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, יונתן, חזרנו. ראש הממשלה נתניהו נועם בפתח סיעת הליכוד, בישיבת סיעת הליכוד. הוא אומר... תקציב דו-שנתי, תכף נראה את הקטע, כן? תקציב דו-שנתי שווה קיצוצים וגזרות, תקציב מיידי שווה כסף לאזרחים, פתיחת שנת הלימודים בזמן, תקציב והיערכות לחורף למערכת הבריאות. תקציב מיידי הוא צו השעה, כדי שנמשיך לדאוג לאזרחי ישראל. למה זה חשוב? אני אקצר את זה. תפקיד, תקציב דו-שנתי אומר גזרות, תקציב חד-שנתי כנראה בחירות. לא, עכשיו אנחנו נמצאים במצב... חד-שנתי זה כן, מה שהוא אבל, רוצה, אבל זה... מה שהליכוד רוצה. בוודאי, אבל כן. מה שכחול לבן רואים בזה זה בעצם בחירות. נכון, אני אגיד לך משהו, התקציב הרי אמור לשקף את המצב הכלכלי, ותקציב דו-שנתי לא יאפשר את התמרון הראוי, עזבו שנת הבית הפוליטי. הבית הכלכלי, אנחנו נמצאים במציאות כלכלית לא פשוטה לגמרי, אנחנו לא יודעים מה יוליד יום, איפה אנחנו נמצאים, אומרים שאנחנו נמצאים במשבר הזה רק עוד 5-6 שנים, במקרה הטוב. ותקציב דו-שנתי יכבול את הידיים ולא יאפשר התנהלות ממשלה ראויה, ובטח לא קיצוצים ודברים כאלה. עדיף אולי להעביר תקציב כרגע אפילו ל3-4 חודשים, כי אנחנו לא יודעים מה ילד יום עם הדבר הזה. בעצם תקציב דו-שנתי, מה שאומרים לנו, ואני מחזקת את מה שאתה אומר, זה בעצם, בוא נגיד, אנחנו צריכים מעכשיו, כן, שאנחנו לא יודעים מה תהיה התחלואה, אנחנו לא יודעים מה הוצאות המדינה. אנחנו צריכים לדבר עכשיו על תקציב, נגיד, לאוקטובר, 21, הוא נובמבר או דצמבר. שאת לא יודעת אם יהיה חיסון, לא יהיה חיסון, איך אנחנו נמצאים. כלום. עכשיו, צריך לומר ביושר שבהסכם הקואליציוני בין כחול לבן לבין הליכוד, כתוב בפירוש תקציב דו-שנתי. אבל, ממפלגה שכל הזמן טוענת שהכי חשוב כרגע זה הטיפול בקורונה ולא העניין הפוליטי, הייתי מצפה
באמת להתייחס לעניין הכלכלי כחלק מהמשבר, ובאמת להיות ישרים גם ולהגיד, אוקיי, אנחנו לא קובלים את עצמנו להסכם קואליציוני, כי קודם כל חשוב הטיפול בקורונה. אני אתן לך את זה לדוגמה אפילו, עם משק בית, שכל אחד מהאזרחים שלי, שלך, שכל הצופים בבית, אני לא בטוח שחלק גדול מתוכם עכשיו מתכנן כלכלית רחוק להיות שנתיים, שלוש, ארבע, אלא הוא מנסה כרגע לשרוד מה שקיים כרגע, ונסות לראות איפה הוא עושה, ואני גם אגיד לך, כי כנראה שהמדינה תצטרך לעשות קיצוץ גם במגזר הציבורי, וגם כן גזרות, ובתקציב ארוך טווח שקובל... אלוואי, אנחנו לא שומעים על זה, אגב. צריך להגיד, אנחנו לא שומעים על זה עדיין. פנסיות תקציביות, משכורות גבוהות, לקצץ, קדימה. נכון, לא כל סבר בנמל אשדוד, אני מצטער שאני יוצא פה נגד עובדי הנמל המרוצרים, אבל עדיין סבר בנמל אשדוד, לא צריך להרוויח 90 אלף שקל, בטח שהוא בתקופה כזאת קשה. אבל אנחנו צריכים להבין שהתקציב זה דבר שהוא הכי חשוב, והוא ראוי לעכשיו, כי אנחנו חיינו ממשלת מעבר, כמה כבר, שנה וחצי אנחנו ממשלת מעבר, עם תקציב של 1/12, שלא מותאם לאתגרים הנוכחיים, והכל תלוי בשאלה אחת. אם צריך חיסון, התקציב יהיה שונה לגמרי. לא נמצא חיסון, התקציב יהיה אחר לגמרי. כרגע אנחנו צריכים להתנהם בתקציב חירום, שזה תקציב לתקופה קרובה. בוא נשאל אותך אחרת, מה קורה אם עד 25 באוגוסט, אנחנו לא מצליחים, ממשלת ישראל לא מצליחה להעביר את התקציב, צריך להגיד, הפריטטיות הזאת גורמת המון נזק, ונאלצים לצאת לבחירות. אגב, זה לא צריך להיות החלטה פיזית, זה סוג של החלטה... אינרציה, זה מה שקורה. כן, זה סוג של החלטה מחדלית. כלומר, אם לא מעבירים תקציב, אוטומטית הכנסת מתפזרת. מה אתה חושב על הדבר הזה? מדינת ישראל יכולה להתמודד עם בחירות עכשיו? קודם כל, מדינת ישראל מספיק חזקה שנתמודד עם עוד פעם בחירות. את יודעת, אבל, ועשינו את זה 3 פעמים בשנה האחרונה, שם וחצי האחרונות, וזה, אני לא רואה בבחירות משהו כל כך נורא, בסדר? אבל מצד שני, אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו, בנקודת הזמן הזאת, במצב הבריאותי של היום, לגרור את כל המדינה למערכת בחירות שהיא כן מיותרת, ואני מצפה גם מהליכוד וגם מכחול לבן להבין את גודל השעה ולהתפשר. אין מה לעשות, אנחנו לא מתפשרים בשביל רווחים פוליטיים, אלא בשביל מדינת ישראל והאזרחים שבה. ולקצת לשחרר את כל אחד פה, אבל כתוב בהסכם הציוני... מצד שני, יונתן, תשמע, מצד שני, אני רואה מה קורה גם בכחול לבן. היחסים בין השר גנץ לבין השר ניסנקורן ואשכנזי... השר זה לא ראש הממשלה החליפי? בסדר, כל אחד יקרא לו איך שהוא רוצה. הוא לא קורא לעצמו ככה גם. בינתיים, אתה יודע, הוא רוצה ללכת לבית ספר, לא רוצה ללכת לבית ספר. אבל באופן עקרוני, היחסים שם לא כתמול שלשום, אנחנו רואים את זה בהתבטאויות. מתראיין גבי אשכנזי ושואלים אותו על גדי אייזנקוט, והוא אומר, מה שחשוב זה הממלכה ולא המלוכה. כלומר, אני לא יודע, הוא אומר, אני לא יודע מי יעמוד בראש. מתראיין גנץ לרביב דרוקר, שואל אותו רביב דרוקר על האמירה הזאת, על העניין הזה של אייזנקוט יכול לעמוד בראש, אז הוא אומר, אני בקשר מצוין עם אייזנקוט, אני לא צריך את התיווך של אשכנזי. האמירות שם מאוד בעייתיות, אני מוסיפה את כל זה להתבטאויות של שרי כחול לבן לטובת ההפגנות. הם אפילו אמרו ברעיונות מסוימים, חלקה, שניים, שלושה מהם אמרו שהם יהיו חלק פעיל, אם היו יכולים להיות חלק פעיל במחאות, הם היו באים להיות חלק פעיל במחאות, כלומר... כלומר, כל הפריטטיות הזאת, אתה יודע, זה כבר ממשלת בדיחה באמת. והשאלה, אם אנחנו יכולים, כן תקציב, לא תקציב, אם הממשלה הזאת, באמת, בהרכבה הנוכחי, יכולה לטפל במשבר הקורונה, אני לא בטוחה שהתשובה כן. קודם כל, הממשלת המעבר שהייתה כל כך נוראית, טיפלה די טוב בגל הראשון בקורונה, וראינו את זה מספיק טוב, איך שזה היה. יכול להיות אולי שגדל... לא הייתה פריטטיות. נכון, בסדר, אבל כרגע יש ממשלת אחדות רחבה, שכל המטרה שלה הייתה בעצם להתעסק ולטפל בקורונה, הרי זה היה הסיבה להקמת ממשלת אחדות, להתפל בקורונה, וכרגע הציון, אני חושב שנסכים עליו שכרגע ציון נכשל, כן. בטיפול בקורונה, שזה, אגב, כל שרי הממשלה בלי יוצא מהכלל נכשלו בנושא הזה, אבל עכשיו אנחנו נמצאים באיזשהו סנריו, שבו אם מישהו כאן, אני לא יודע אם נסתובב בבניין, ומישהו אחד שבשיחות לא אולי... את יודעת, בתוך הטלוויזיה שרואים כולם, אבל משהו שיגידו לך, לא נראה לי שיש כאן מישהו שמאמין שהממשלה הזאת תמלא את ימיה 4 שנים. יש כאלה שאומרים שהרבה פחות. אבל אנחנו נלך לבחירות? תשמעי, זה תלוי בסך הכל בבן אדם אחד, לדעתי. זה אפילו לא ביבי. זה ראש הממשלה החליפי, שכן רוצה ללכת לגן, לא רוצה ללכת לבית ספר, שר הביטחון. בני גנץ, יושב ראש סיעת כחול לבן, שהם צריכים להחליט, כי אפשר להיות בממשלה, ואז להיאבק מתוך הממשלה נגד הממשלה. בסופו של דבר, אחרי שאנחנו רואים את המשבר הכלכלי, ויש משבר כלכלי, יש בעלי עסקים שסובלים. אגב, אתמול ראש הממשלה גם דיבר על המענקים, חלק מהמענקים כבר נכנסו, חלק ייכנסו בימים הקרובים, והוא גם אמר ש... בתחומים שהייתה ממש קריסה, כמו תחום התיירות, תחום התרבות, אז יהיה פיצוי הולם וכו'. אנחנו שוב, אנחנו חכים לראות את התוכניות האלה. אבל בסופו של דבר, אתה שואל את עצמך,
איך אנחנו מצליחים להעביר את הדבר הזה קדימה, איך אנחנו מצליחים... ותשמע, אנחנו בבעיה גדולה. בוא נדבר כמה מילים על החלטת השופטת של, בעניין של יאיר נתניהו. תראה, מה שהכי מטריד אותי בסיפור הזה, מעבר לזה שהיא אמרה לו, תמחק את הציוץ, וצריך להגיד, הוא קרא שם למחאה מול ביתם של אנשי קרא מיניסטר. שזה בעמותת חוזה חדש. כן. שנמצאים שם, בין היתר, אלדד יניב, וכן, כל מי ש... אלדד יניב הוא מהמייסדים, לדעתי הוא לא חבר כרגע, אבל ישי הדס וחיים שדמי ועוד אחרים. וגונן בן יצחק, עורך דין גם לא בן יצחק. אבל צריך להגיד, בסוף המסמך הזה שהוא פרסם, זה משהו שנמצא באתר העמותות, בגייד סטארט, שאת כל אחד יכול לראות. כמה שקלים ורואים את זה. העניין הוא כזה, אפילו בחינם, אנחנו ימנים תפרנים, אין לנו כסף. מעבר לזה, השופטת אמרה שם שהוא לא גער במגיבים שלו. עכשיו, זה מטריד אותי. לא כי זה יאיר נתניהו או לא יאיר נתניהו. כי אם החלטה כזאת תחול על כולנו, זה אומר שאנחנו אחראים על מה שאחרים כותבים. כלומר, משטרת המחשבות עובדת מלא מלא בסיפור הזה. נכון, עכשיו, הבעיה העיקרית גם עם יאיר נתניהו שהוא פרסם את זה, הוא לא פרסם חומר מסווג שהגיע אליו והוא גנב את זה מהמגירה של אבא שלו ופרסם. כן. זה, כולם יכולים לראות את זה, כולם היום אני יכול לגלות איפה כל אחד גר, וזה שהיא מתערבת בחופש הביטוי הכי הכי בסיסי שיש, והיא לוקחת את זה ולא מאפשרת, אתה יודע מה, לא אכפת לי באמת, כמו שאנשים יודעים איפה השופטת חיות גרה, ואיפה מנדלבליט גר, ואיפה ביבי גר, ואיפה שר לביטחון פנים שעבר פה לפני רגע גר, כן. ואיפה גם שמותר לבן אדם, אם אתה נחשף, אם אתה, סליחה, חושף אנשים אחרים, אתה גם נחשף לבד, אין מה לעשות. ורוב האנשים שנמצאים שם, שמפגינים מול ביתו של ראש הממשלה, צריכים לדעת שהם לא יכולים, הם יכולים להפגין, מותר להפגין, אבל הם לא חסינים מביקורת. טוב. אנחנו עוברים למליאת הכנסת עכשיו, נראה מה קורה במליאה. ומיד אחר... שטוב! אבל אדוני, יש פה תושבים... ראשית, תאפשרו לו לדבר. זה בדיוק מה שאני אומר. אני לא מציע להשתמש במונחים תשתוק, זה לא מכובד. ואתם יודעים הרי שזה לא יעבור, אבוטבול. זה לא יעבור, כי יש כאן אפליה בוטה. ואנחנו נלך עם זה לבית המשפט העליון. וזה לא יעבור. כי יש כאן אנשים, זה לא זרים, הם תושבי ישראל, רק אין להם אזרחות ישראלית. הם נשואים לישראלים, יש להם ילדים שחיים בארץ, או הילדים שלהם בחול, והם לא יכולים לראות אותם, ומדובר במאות ואולי על אלפים, כי משרד הפנים לא נותן אישור. לא נותן, ואל תעשה לי פרצוף, לא נותן. אני אביא אליך את השמות, שיתקשרו אליך ויבקשו. כן, לא נותנים אישור. למה? למה? ובוא נגיד, כי פה יצאת מהאמת. אתה יודע מה? הנה הוא אמר, כי הם לא יהודים. כי הם לא יהודים. אז מה הסיבה? אז מה הסיבה שנותנים ל-17,000 תלמידי ישיבות זרים, אמריקאים? אמריקאים שאין להם זיקה לישראל, אבל לאנשים אחרים... שגם הם לא ישראלים, לא נותנים, משום שאלה יהודים ואלה לא. ולכן לא נותנים להם להיכנס. עכשיו, אם ישראל רוצה להיות מדינה כזאת, אם אתם חושבים שזה ששר הפנים הוא אריה דרעי והוא חרדי, ובגלל זה אתם תנהלו את מדיניות הכניסה והיציאה לישראל לפי קריטריונים של דת, אתם טועים. ואנחנו נלך עם זה לבגץ, ואתם יודעים שזה לא יעבור. חבר הכנסת הורוביץ, תודה. חבר הכנסת יבגני סובה, בבקשה. מצד יש הרבה חרדים שלא נכנסים כי הם לא מתאימים לקריטריונים. ותפסיק לעבד ולשקר כל הזמן. תפסיק, כי הם לא מתאימים. איך הגעת ל-17? כל יום עלה ב-2000. כל יום. מחר יהיה 30. במכפלות האלה מחר יהיה 30. חבר הכנסת אבוטבול, בבקשה. חבר הכנסת אבוטבול וחברת הכנסת מלינובסקי, מה תעשי כשהגיע תורך לדבר? כבר אמרת הכל. היא יודעת מתי להתעורר. חבר הכנסת אבוטבול, אני אוסיף לך את זה, אל תדאג. חבר הכנסת סובה, בבקשה. אם לא תתחיל, זה לא ייפסק. אדוני היושב-ראש, לא, אני מנסה להבין. אתם בעד פתיחת השמיים, תגידו. טוב, ראינו עכשיו עימות במליאה, חבר הכנסת ניצן הורוביץ וחבר הכנסת החרדים, על כל הסיפור של העלייה, בחורי ישיבות וכו'.
הרבה יצרים יש שם בסיפור הזה. חבר הכנסת אריאל קלנר, שלום, ליכוד. שלום יארה. אני חושבת רעיון ראשון מאז שהתמנית או שכבר היית איתנו? לא, הייתי איתכם. היית איתנו. אבל יצאת מבידוד. יצאתי מבידוד, נכון. נכון. טוב, בוא נתחיל ככה. היום היה דיון בוועדת החינוך, התרבות והספורט על אלימות במחאות. מה בדיון? מדברים על אלימות במחאות, ובכלל, קודם כל, אני העליתי את הנושא, הדבר הכי פשוט. מדברים על קדושת ההפגנות. חופש הביטוי הוא דבר כל כך קדוש. אז קודם כל, יש דברים אחרים שהם קדושים גם כן. תפילות במניין אסורות. האם הנגיף יודע להבחין בין התקהלות של לצורך חתונה, או תפילה, או הפגנה? אני לא יודע, אולי זה נגיף מאוד מתוחכם. אז השאלה מתבקשת, למה אתם מאפשרים את זה? אז, אם אין הקפדה על, אגב, אני בעד חופש המחאה, אבל אין הקפדה על, על נהלים, ואין הקפדה על, אתה יודע, בכלל, אני לא מדברת על האלימות, אבל נהלים בסיסיים, הזכות לחיים נתונה לכולנו. הזכות לחיים, הזכות לבריאות, וגם הזכות לשקט בשעות מסוימות של היום. זכויות זה דבר שצריך לאזן אותו. אני לא חושב שצריך לרמוס זכות אחת, אבל לא יכול להיות שזכות אחת תקבל מעמד נעלה, ואני לא חושב שהייתה מקבלת מעמד נעלה, אילו היה מדובר בראש ממשלה אחר ומחאות אחרות. אם רב היה קורא לעלות עם לפידים לבלפור בתקופות אחרות, אז בוא נשאל שוב, למה הליכוד מאפשר את הדבר הזה? קודם כל, הליכוד הוא רק חלק מהממשלה הפריטטית הזאת. עכשיו, ראש הממשלה כן מנסה לבוא ולהכיל את אותם מפגנות ולהגיד להם, כן, אנחנו רוצים לתת לכם את ההזדמנות לבוא ולבטא את מה שיש לכם, אבל אני חושב שחוסר האחריות של המנהיגים באופוזיציה, חוסר האחריות של התקשורת שהולכת ומהדהדת את אותם מפגנות ומתדלקת אותם, היא הפכה להיות מתקשורת מגויסת, שזה מה שהיא הייתה כבר הרבה שנים, לתקשורת מגייסת, אלה דברים חמורים ביותר, אלה דברים שמוציאים מכלל שליטה. אז אתה רוצה להגיד לי בעצם שלמשל כחול לבן ואולי גם העבודה, פשוט מנהלים אתכם. זו, לא, זו אני, אני לא הייתי מרחיק לכת עד כדי כך, כי אני לא חושב שכחול לבן... תשמע, אני הייתי מסקרת מחאות כאלה כל הזמן, ואני לא מגיעה למחאות האלה, כי אני דואגת לסביבה שלי, לי, למשפחה שלי. אני רואה אחרים. אני, אגב, לא מוציאים משם נתונים של הדבקות, של חלילה של נדבקים, לא מוציאים את הנתונים האלה, של מבודדים, לא מוציאים, ואני יודעת על אנשים שהלכו לבידוד בגלל הסיקור של המחאה. אנחנו לא יודעים כלום. אומר ראש הממשלה שזה מדובר במתגרות קורונה, אני מסכימה איתו. למה הליכוד לא דואגים שתהיה שם הקפדה על הנהלים, או שלא יהיה? קודם כל, זו התביעה שאני תובע. כן, ואני לא רואה, אני חושב שצריכים לבוא ולהקפיד על, או להקפיד על נהלים, או לפחות להשוות בין התקהלויות שונות, ואני לא חושב, וזו הנקודה בעצם שהעליתי היום, מדוע יש התקהלויות שמקבלות מעמד של קדושה, ויש התקהלויות של, אני טיפלתי בעצמי, בנושא של חתונות קורונה, אנשים צעירים שחרב עליהם עולמם, כי במובן הזה שהם באו, שילמו מקדמות, רוצים להתחתן, הזמינו אורחים, פעם אחר פעם הם דוחים את החתונות, זה אפשר לי... זה באוויר הפתוח שמה, כנראה הנגיף יודע איך לעבור מאחד לשני. אבל בהפגנות, לא, אנחנו צריכים לשמור על זה. אז זה דבר אחד. דבר נוסף, אנחנו יודעים שיש פה את היועץ המשפטי שמעורב פה ונותן פה גיבוי מלא לצורך העניין למה שעוד פעם קוראים קדושה, קדושת ההפגנות וקדושת חופש הביטוי. אני חושב שצריך לאזן בין קדושות ובין זכויות, והגיע הזמן שככה יהיה. טוב, שוב אני אגיד, אני הייתי רוצה שהליכוד יפעל בעניין הזה, לצערי אנחנו, ושוב, זה דאגה לכל אזרחי מדינת ישראל. בוא נדבר על התקציב, מה אנחנו הולכים לבחירות, לסמן את התאריך? אני לא יודע, אני מאוד מקווה שלא, תקציב זה... מדינת ישראל צריכה תקציב... התשובה שלך מדהיגה אותי, היא לא חד משמעית. תאריך אין לי, אני מקווה מאוד שגם לא יהיה, אני לא נביא ואני לא יודע לאן הדברים יתפתחו. אני מאוד מאוד מקווה שנגיע בסוף להסכמה. מדינת ישראל לא צריכה בחירות, כולם מסכימים לזה, חוץ מאולי החבר'ה שמפגינים שמה, כן. אותו רבע מנדט, הם כן רוצים אולי בחירות, כדי להפסיד שוב, כן. אבל בסופו של דבר, אנחנו לא רוצים בחירות, אנחנו לא צריכים בחירות, אנחנו צריכים תקציב, זה חשוב למדינת ישראל. אני מאוד מקווה שנגיע להסכמות האלה שראשי המפלגות יגיעו להסכמות. הליכוד לא יוותר, כלומר, הליכוד הולך על תקציב חד שנתי, ראינו את הדברים שאמר ראש הממשלה נתניהו, אין ויתור בעניין הזה, לא יהיה פה פשרה בסיפור הזה. ראש הממשלה
הולך עם עמדה מנומקת היטב, במטרה לא להגיע למצב של גזרות על הציבור, אלא במטרה להקל על הציבור, במטרה להביא לוודאות כלכלית, ובמטרה לשמור על איזושהי דינמיות, לשמור מיד על היגן. אז למה בכל זאת הם מתעקשים? אתה יודע להסביר לי את הדבר הזה? כי כל אחד, יושבים פה אנשי כחול לבן, ומסבירים לי למה זה נכון דו-שנתי. מה יהיה באמצע? כלומר, אתה יודע, בסופו של דבר, אזרחי מדינת ישראל מסתכלים, מבינים שאנחנו הולכים לבחירות, תופסים את הראש, אומרים, אנחנו במשבר בריאותי, כלכלי, מה עושים הפוליטיקאים האלה? אני שוב אומר, אני מאוד מאוד מקווה שהשכל הישר יגבר, ושכולנו נבין שצריך להגיע לתקציב ולא להגיע לבחירות. לא על זה צריך להגיע לבחירות. ראית את החלטת השופטת אתמול בעניין של הציוץ של יאיר נתניהו? שמעתי על כך. לא בגלל יאיר נתניהו אני שואל אותך, אני שואל אותך באופן כללי, על שופטת שמחליטה על הסרת ציוץ בגלל קריאה למחאה מול פעילים חברתיים, בוא נגיד ככה, וגם על העניין הזה שאומרת השופטת, יאיר נתניהו היה צריך לגעור במגיבים שלו. טוב, אני קודם כל אני אגיד שני דברים. אחד זה שאני לא בקיא לגמרי בעניין, ואני בדרך כלל לא אוהב להיכנס לנושאים שאני לא 100% בקיא בהם. והדבר הנוסף זה שהמגיבים והאנשים שפוגעים במשפחת נתניהו זה עבר כל גבול, וזה הפך להיות אצל קבוצות מסוימות באוכלוסייה, איזשהו ספורט לאומי, מבחינתם אפשר להשתלח וכמה שאתה יותר בוטה ויותר גס ויותר אלים. תשמע, הם רואים שאין טיפול. נכון. הם רואים שאין טיפול, הם יכולים לאיים, הם יכולים להסיט, הם יכולים להראות מיצגים מסווים שדיברתי עליהם בתחילת השידור ולא בא לי לחזור על מה שהיה שם, כי זה באמת מזעזע. אי אפשר מצד אחד לבוא ולהגיד, לפני כל פעם, לפני נובמבר, לפני האזור הזה של חשוון, שהזכרה ליום הזיכרון לרבין, שמילים הורגות, ומצד שני לבוא ולתנף בצורה הכי בוטה כנגד ראש הממשלה, שהוא לא רבין, הוא במקרה נתניהו וראש ממשלה מהימין. עושה שמילים הורגות או שמילים לא הורגות. הדבר הזה... אבל מי מטפל? חבר הכנסת קלנר, מי מטפל? כרגע אנחנו רואים שלי נראה אני חושב שהציבור כבר מרגיש את זה, שהיועץ המשפטי לממשלה לקח פה צעד, מה שנקרא, עד הסוף. הוא הולך עם זה עד הסוף. ומבחינתו, המאבק שלו בנתניהו כבר הפך להיות מאבק מאיזושהי החלטות מקצועיות כאלה ואחרות שאני לא יודע אם הם היו, למשהו אישי, זה כבר גלוי. זה כבר גלוי לגמרי. מנדלבליט אישי מול ראש הממשלה? היועץ המשפטי מול ראש הממשלה? זה נראה ככה, הוא מושקע באופן אישי, הוא כאילו שם את כל, כולו, את כל יוקרתו, את כל השם שלו על הנושא הזה, מבחינתו זה עד הסוף. לסיום, המחאות האלה שדיברנו עליהן, הן מחאות על הבעיה הכלכלית, יוקר המחיה, מה שאנחנו רואים מחוץ למעונו של ראש הממשלה, או מחאות על פוליטיות. אני אתמול ביקרתי בצפון בנימין, במקומות שבהם האנרכיסטים מציקים, מטרידים, מחיילי צהל, ושמעתי בגזרה שכמות האנרכיסטים פחתה. המספר שלהם פחת לאחרונה. לקחו אוטובוס לירושלים. לא רק שלהם, חלק מהם נראים עם הווסטים, הם המארגנים והסדרנים בהפגנות בירושלים. האנשים שם מזהים אותם, יודעים לזהות אותם. אז אלה ההפגנות, אלה המארגנים. מדובר פה גם בקבוצה לא גדולה, עושה המון המון רעש, כי יש להם מגפון גדול בתקשורת, אבל בסופו של דבר מדובר בקבוצה קטנה, רוכבים על מחאה אמיתית, על מצוקה אמיתית, אבל זה כבר מזמן יצא מהמקום הזה. אלה אנשים עם אג'נדה פוליטית מאוד מאוד ברורה, גורמי שמאל רדיקלי, קיצוני, אלים, בוטה, כל מה שאנחנו רואים שם, אז באמת, חלק מהווים, פשוט כל אדם נורמטיבי נרגל ונרתע מהדברים, ממה שאנחנו רואים בהפגנות האלה. זה ילך ויגבר לדעתך? לא חושב, אני לא חושב שהם יכולים להביא עוד אנשים, ההפך, הם מרחיקים אנשים אחרים, הם יישארו בקבוצה הקטנה שלהם, אבל אנחנו רוצים לדעת מי הם, מי הם ומה הם. הדברים ברורים, חבר הכנסת אריאל קלנר, ליכוד, תודה רבה. תודה, יערה, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, חברים, דיברנו על הקטע הזה, ראש הממשלה בפתח סיעת הליכוד, נושא דברים בעיקר על התקציב, דברים מאוד חשובים, האם יהיו בחירות, לא יהיו בחירות, זה מאוד מהותי, אבל בעיקר גם על התקציב, איך התקציב החד-שנתי או הדו-שנתי ילווה את הקורונה, בואו נראה את הדברים של ראש הממשלה נתניהו. אנחנו לא נחים לרגע. שר האוצר ואני ופרופסור שמחון והיועצים הכלכליים שלנו, מנכ״ל משרד ראש הממשלה, אנחנו נביא עוד ועוד תוכניות, עוד ועוד כסף לאזרחי ישראל ולעסקים כדי להניע את הכלכלה. וזאת הסיבה שצריך להעביר תקציב מיידי, כדי שנוכל להזרים עוד כסף לאזרחים
כדי שנוכל לתת ודאות ויציבות למשק הישראלי. זה דבר חיוני. עכשיו צריך להבין מה המשמעות של אי-עברת תקציב. זה מיד פוגע, באמת כפי שאמרו, בדירוג האשראי של ישראל, בדרך שבה מסתכלים עלינו, בשווקים הבינלאומיים, וצריך להבין מה המשמעות של העברת תקציב דו-שנתי. קודם כל, לא מעבירים אותו כך מהר, זה לוקח זמן. אבל אם מעבירים תקציב דו-שנתי, אני מדבר כאחד שהעביר, מישהו יודע? כמה תקציבים? יובל, אתה רוצה לנחש? אני לא בטוח, לדעתי זה 15 תקציב. יריב ונחש. 15-16. אולי 16, אינני יודע. אז יש לי קצת ניסיון בזה, לא מעט, וניסיון לא רע. אני אומר לכם שהיום לעשות תקציב דו-שנתי, לא לטווח של תקציב מיידי של 3-5 חודשים, שעל זה אנחנו מדברים, אלא לתת תקציב דו-שנתי לשנה וחצי, זה המשמעות כרגע. המשמעות היא לעשות קיצוצים מאוד משמעותיים. מאוד. זה גזרות כלכליות, כי אתה מוכרח להתכנס למספרים מסוימים, ואנחנו כבר התחייבנו. ראיתם על מה התחייבנו? על הרבה. ואנחנו עדיין לא יודעים כמה לכמה זה יגיע בדיוק. לעשות את הדבר הזה עכשיו, לדעתי, זה בדיוק ההפוך ממה שצריך לעשות. בדיוק ההפך ממה שצריך לעשות. ואנחנו נגרום לכך שהכלכלה, במקום שהיא תעלה, אנחנו ניצור מפלס ציפיות כל כך שלילי, שהכלכלה תתכווץ. לכן, לא צריך לעשות את זה. טוב, מר כלכלה, נכון? בטח. מר כלכלה, הוא יודע מה הוא אומר. תשמעי, אני רואה שביבי אומר פה שהחייבים, אם לא עושים תקציב דו-שנתי, אנחנו חייבים לעשות תקציב חד-שנתי בלבד, כי זה מה שאפשר לנו להתמודד עם הקורונה בצורה הכי טובה. גם אמר לי את זה אריאל קלנר לפני כמה דקות. נכון. תשמעי, כרגע, אפילו קבינט הקורונה שהסתיים עכשיו לפני מספר דקות, גם הוא הסתיים בלי החלטה. אז אם אנחנו לא מצליחים לקבל החלטה מה קורה מחר, איך נוכל לקבל החלטה מה קורה עוד שנה או בטח עוד שנתיים? קבינט הקורונה שהצטמצם והצטמק לעשרה אנשים. גברים רק, נכון? אתה יודע מה, בעניין הזה כל אחד ותפקידו, הם רוצים, אז שיוותרו, אני יודעת מה, לאחד השרים, שר הביטחון למשל, סליחה, שר החוץ למשל, אפשר לוותר עליו. תגידי אולי שר החוץ או ראש הממשלה החליפי, כל אחד זה יכול... לא, אנחנו... אני אגיד לך משהו, גם ביבי, כשאתה רואה אותו מדבר פה בצורה די נחרצת את התקציב הזה, השאלה האם הוא הולך לבחירות דווקא לסיפור הזה. האם הוא יחליט לפרק את הממשלה, אולי זה התירוץ שלו לפרק את הממשלה. השאלה אבל איך הקהל... אבל בכל זאת האמירה שיוצאת מקבינט הקורונה... שוקלים, שקבינט הקורונה יוצא ככה, שוקלים סגר לילי ופתיחת גני שעשועים וביטול הגבלות סופש. מצד אחד, סגר בלילה, מצד שני, סופש ממשיכים כרגיל לחגוג, וזו שאלה באמת... וזה אחרי שמינו פרויקטור, אתה יודע, ציפינו ליותר סדר בדברים, אבל שוב, שוב, הפריטטיות הזאת פשוט לא מצליחה להניע קדימה. ראש הממשלה דיבר על הכלכלה, על זה שצריך לדחוף את הכלכלה קדימה. נראה לי שבנושא כלכלה הוא יכול לתת פה שהוא מוביל בעניין הזה, כבר הוכיח את עצמו בעבר. נכון, אבל תחשבי שגם ב-2003, במשבר הקשה של 2003, ביבי ידע מה הוא עושה, אוקיי? זאת אומרת, ביבי, וחטף על זה, והוא חטף על זה ב-12 מנדטים בבחירות שמיד אחר כך היו, אבל דווקא הצעד שלפעמים קשה בהתחלה, הוא צעד שלקראת הסוף, אנשים מבינים אותו. ואני חושב שאנחנו צריכים עכשיו את ביבי של 2003. אוקיי, שיבוא, ידפוק על השולחן, למרות שהוא שר ממשלה ולא שר אוצר, אבל ידפוק על השולחן ולהגיד, חבר'ה, אנחנו נמצאים במצב קשה, אגב, לדעתי הרבה יותר קשה מ-2003, אחרי כל המשברים שהיו, ואנחנו צריכים עכשיו באומץ ושיתוף פעולה, כי זה מה שחסר, נראה לי, לשתף פעולה יחד עם כל העם, להסביר, זה מה שגם פרויקטור אומר. שחברי הכנסת החרדים שנשאלים על הדבר הזה, לא נוקטים עמדה חד משמעית, הם אומרים, אנחנו רוצים תקציב שאחד שנתי, דו שנתי, העיקר שיעבור משהו. והאמירה הזאת היא, א', היא מבלבלת, אבל אתה יודע, דרי ואחרים, גם גפני, בעיקר דרי, הם הערבות לממשלת האחדות הזאת, הם כרגע... יודעת למה הם לחוצים, כי עוד שנייה מתחיל זמן אלו. התורמים ארצות הברית באמת, בוא נדבר שנה על הישיבות שם אפילו, התורמים ארצות הברית כרגע לא כל כך מביאים את הכסף. היה גם דיון שלם לגבי הבעלי תלמידי חול שצריכים להגיע נכון, לארץ, נכון. והיה שמש פיצוץ. ראינו במליאה גם את הדברים של ניצן הורוביץ, כן. נכון, ואנחנו חושבים שהם החרדים כרגע מאוד חשוב להם מה קורה באלף אלול, עוד 3 שבועות שצריך לחזור לספסל הלימודים, גם מבחינה בריאותית וגם כן מבחינה תקציבית, כי בלי זה... אבל לכל אזרחי מדינת ישראל חשוב שהתקציב יעבור, זה לא רק החרדים, צריך לומר את הדבר הזה, זה עניין... התקציב, השאלה מה את רוצה עם התקציב הזה, כי התקציב בסופו של דבר הוא צריך להתאים למציאות כלכלית כלשהי, ואנחנו מסתכלים על המציאות הכלכלית הלא ידועה שעכשיו, אנחנו בוחנים אותה כל הזמן, והתקציב הוא, גם שהוא מאוד דינמי ומשתנה, הוא חייב לעשות גם גזרות, ביבי אומר... אנחנו כאן כמובן במשכן,
בוא נראה, יונתן, חזרת אלינו? חזרתי, את יודעת, המבזק מורא מעניין, לא אוכלתי לזוז. לא. הסתכלתי באייפון תמיד, את המבזק. אבל זה, אתה יודע, זה החדשות ה... זה החדשות האמיתיות, מה שלא מראים לכם בדרך כלל בטלוויזיה. טוב, בוא נראה עכשיו דיון סוער היום מאוד בוועדת חוקה, יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יעקב אשר, מול אלי אבידר, חבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו, הוא... תוקף בחריפות. יעקב אשר מאשים אותו באנטישמיות ממש ככה, ודיברנו על בחורי הישיבות, על התם וכו', בוא נראה את הקטע. אבל זה לא מופיע לך. שאתה הורק את הקהילה שלך בביתה רגית. זה אנטישמיות. אתה אנטישמי. לא רק אתה, גם יושב ראש המפלגה שלך. כולם. שכבר הזדקן. וכבר לא מצליח לשלוט על חרצובות לשונו. מסית ומוסת. מה שעשיתם, אוי, מה שעשיתם לערבים, כל השנים אתם עושים לחרדים היום. המזל שלכם, שהרב קניאבסקי מבוקר מדי, ולא מספרים לו את השטויות שאתם אומרים. אתה נהיה את השותף. לא נותנים לך. זה לא מתאים. אתה... הם פופוליסטים. אתם מנצלים את זה. הם פופוליסטים. אתם מנצלים את זה. מה מפריע לך בחור ישיבה שמגיע? שהרב קניאבסקי... מה מפריע לך? לא מודע לשטויות שאתם אומרים. שאל נעליך מעל רגליך. אני אשאל אותם, תאמין לי, רק שאתם לא מתביישים. שאל נעליך מעל רגליך. אתה ויושב ראש ועדת הכספים שלך. שאל נעליך מעל רגליך. בושה וחרפה. הסתכן, לא מצליח לדבר, לא מצליח לשלוט על חרצובות לשונו. בושה, מתירים את דמה. אתה צריך להתבייש. מה זה? כאשר אתם תביאו לפה אנשים, כל האנשים שנפגעו מהקורונה, בגללכם, בגללכם. למה אתה טענת שאין קורונה? לא היה שום דבר בבני ברק. לא היה שום דבר בבני ברק. לא היה שום דבר בביתרים. לא היה שום דבר במודיעין. בושה, אתם הבאתם את זה. בושה, אתם בושה פגעתם באנשים שלכם. בושה, אתם נבחרי ציבור? בושה, אתם פושעי ציבור. בושה, פושעי ציבור. בושה, תקבל עוד רבע מנדט של שונאי דברים. רבע מנדט, צריך את המנדט שלך. מנדט כזה אבוי לנו. למה לבני זוג של ישראלים שיש להם ילדים לא נותנים לך? קיבלת את שלך? קיבלת את תשומת הלב שלך, יעקב? אתה מבסוט? ניסיתי, ראיתי שהדובר שלך שלח פושים. שום עיתון לא הכניס את זה. אתה רוצה עכשיו... נשואים, יש להם ילדים פה. אתה רוצה עכשיו שיח תרבותי? כן. אתה רוצה שיח תרבותי? אין שום תרבות במה שאמרת בתחילת הדיון הקודם. עכשיו אני מדבר עם ניצן. אין שום תרבות. אני הייתי מדבר עכשיו עם ניצן. אתם חסרי אחריות כלפי האזרחים שלכם. אתה סיימת לדבר. אני לא סיימתי, אתה לא תגיד לי, אתה סיימת. עכשיו אני מדבר איתו. אתה לא תחליט מתי אני סיימתי. סיימת לדבר? לא. מה לעשות? עכשיו אני רוצה לומר לך דבר אחד. אתה שואל על בני זוג, כאילו אני כרגע, דקה רגע, רגע תן לי לסיים. אם אתה רוצה שיח אינטליגנטי, בבקשה. אתה בא וטוען על זוגות, ילדים, מה שאתה רוצה, הכל מצוין. כן, רגע, רגע, אני שואל אותך, אבל למה אתה לא אומר את אותו דבר, גם על סטודנטים שמגיעים מנעלה, מי הכניס אותם עכשיו? רגע. מי הכניס אותם עכשיו? אבל הם לא אזרחים. מי הכניס את תגלית ונעלה? תסביר לי. המדינה. מי הביא אותם עכשיו? מי? המדינה. עכשיו? כן. את נעלה? ודאי. הצחקת אותי. מה אתה מדבר? הצחקת אותי. אז אתה לא יודע מה אתה מדבר. לא יודע מה אני מדבר. תבדוק את עצמך. אנחנו הבאנו את נעלה? לא אתה. עם כל הכבוד. אתה באופוזיציה. אתה לא מביא אותם. משרדי הממשלה הביאו אותם. הביאו את נעלה. ומביאים אותם, אני מברך על זה. הביאו אותם, שירו להם מלוניות ב-240 מיליון שקל. אבל גם מי לא רוצה מלוניות. אמרו להם שהם יהיו בבידוד של 4 ימים. לא רוצה מלוניות. לא רוצה מלוניות. לא, הישיבות שלהם יערכו אותם במקומות שלהם. רק אחרי זה, אל תפקה שנדבקים, זה הכל. ניצן, יש בעיה עם אוכלוסייה אחרת, צריך לטפל בה. אבל אנחנו מנסים, אבל משרד הפנים... אבל מה זה קשור לבחורי ישיבות? משרד הפנים בגלל שזה אבל בגלל שהם לא יהודים לא מכניסים למרות שזה בעל ואישה של אזרחים ישראלים שם ילדים משותפים הם נתקעו בחוץ למה אתה לא אומר סטודנטים? המדינה הזאת היא לא שלכם יעקב המדינה הזאת היא לא שלכם והקופה הציבורית היא לא שלכם ואתם תוציאו את היד מהקופה הציבורית כדי לממן מלוניות סטודנטים, תלמידי ישיבה כל מי שלא אזרח הוא יהודי מכניסים ובני זוג בני זוג של... הוא לא אומר את זה לא, אני בעד אני בעד. כן אומר. אני בעד. מה אתה גם מסגר עליו? אתה סתמת את האוזניים, אני בעד, אבל שיהיה עיקרון שוויון שכולם יוכלו להיכנס. מתי? כולם. ניסים יעקב. כולם. טוב, ככה זה נראה, כן? ועדת חוקה, ככה זה נראה.
ולא אופתי, אני אגיד לך מה... מקום סימפטי זה פחות. זאת אומרת, ככה מתנהלים חברי הכנסת. ברגע שיש מצלמות ככה... אלי אבידר אומר, הבאתם אנשים מברוקלין והדבקתם את האנשים שלכם. עונה לו, הוא אומר... חבר הכנסת יעקב אשר משס עונה לו שאתה על גבול האנטישמיות. בואו נסביר שמה הסיפור. יש 17,000 תלמידי ישיבות וסטודנטים שמגיעים לארץ. לא כולם חרדים אגב, יש גם חבר'ה שמגיעים כאן עם כל מיני סטודנטים. מגיעים לארץ בתקופה הקרובה ללימודים, והציגו מתווה איך לקלוט אותם בתוך הארץ. כשחלק מתוכם אגב, מתוך איזה 160 מוסדות שהגישו, רק 31 אושרו נכון לכרגע. אבל בואו נשים את הדברים מהשולחן גם, כי חייבים להגיד את זה. החרדים, נכון, בהתחלה התנהלו לא קשורה בכל נושא של הקורונה בגל הראשון, אבל הספיקו לעצור את זה מיד אחרי להתאפס את עצמם, והיום מי שמסתובב בבני ברק ובביתר עילית בכל מקומות, רואה הקפדה יתרה, באמת, ונשמרת מאוד לפשוטכם, של החרדים. אז קצת להגיד שאתם ואתם יש לכם ברוקלין. אבל מה זה להתנגד לעלייה? תראה, לא יהודי הוא יהודי, בלי קשר לגודל הכיפה או גודל הכובע. לא, מה זה להתנגד אבל, לעליית יהודים? גם, אני לא יודע, זה אולי צריך לשאול את אלי אבידר, הנושאים האלה שהוא מדבר עליהם. גם ניצן הורוביץ צריך להגיד על נכון, בקטע הזה. אבל מה ש... כן, הם מגיעים לפה לארץ, יחסים בידוד של שבועיים, ובאים פה לארץ ללמוד ולהתחזק, לא באים כאן אלא בשביל להדביק את כולנו בקורונה. ואולי אפשר להפסיק קצת מהשנאת חינם הזאת, ובגלל שהם חרדים, הרבה יותר קל להידבק אליהם ולהגיד אגב, להם... אגב, כל יהודי, כי... וצריך להגיד, הממשלה צריכה להאיץ בעניין הזה, כל יהודי צריך בתקופה הזו, בכלל צריך, אבל התקופה הזאת היא הזדמנות גדולה, להביא יותר יהודים לארץ ישראל. אגב, זה... גם היהודים האלה, בואי, זה הרי מדבר על 12,000 בערך תלמידי ישיבה חרדים, ועוד 5,000, זה כל השאר, כל מיני סטודנטים והכל. תלמידי הישיבה, אם עכשיו היינו אומרים, בואו נעשה הפגנה 12,000 חרדים, בסדר? כנראה שזה לא היה מאושר כמו ההפגנה שלה. היו עוצרים אותם על גרפיטי, על השחטת נמי קרקן, כנראה. ולא היו עומדים בדיוק מי נעצר שם על מה. טוב, אז ראיתם את הדברים, ככה זה מתנהל בוועדת חוקה. חבל מאוד. המון צלחות, המון אמירות לא יפות, זה אמירות של אנטישמיות, הרס את המפלגה, של נעליך וכולי וכולי. אנחנו צריכים גם לחבר הכנסת לדעתי קצת יותר ערכים, וגם קצת פחות להכליל, למרות שיש להם זקן ופאות. בוא נעבור למליאה, גם שם דברים קורים. תמיד כיף שם. בוא נראה את המליאה. מה הרבותה עלינו? אני רוצה לשאול אותך. מה הרבותה של אלה שגרים מחוץ לגבולות מדינת ישראל עלינו הישראלים? שצריכים לקבל שר מיוחד. עכשיו אתה, צחי הנגבי, שר שלא מאמין ולא חושב שיש כאן איזה מצב קשה, איזה מצב כלכלי, איזה משהו, בשבילך זכרת. מה תעשה בתור שר ההתנחלויות? את מי תשרת? את מי תשרת? לא, אותך זה לא מעניין. אתה יודע מה, אני רוצה לצטט אותך. כשהובטח לך המינוי הזה, את מי אמרת שתשרת? את הנגב, את הגליל, את ההתיישבות בגבולות מדינת ישראל? לא, אמרת שיש לך חשבון מיוחד עם ההתנחלויות כדי לחפר על הצבעת עבר. זה מה שאתה הולך לעשות, ואתה לא תוכל לרחוץ בניקיון כפיך. אתה שר חרטה מיותר במשרד מיותר, שבניגוד למשרדים המיותרים האחרים, המשרד הזה לא רק מיותר, הוא גם מזיק. תודה. תודה רבה, חברת הכנסת זנדברג. חבר הכנסת עודד פורר, בבקשה. טוב, הנה זה ממשיך, בדיוק אותו דיון, בדיוק אותם דברים, חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ, בדיוק אותו ויכוח שדיברנו לפני רגע, מצטרף אלינו יהודה ולד, מנכ"ל האיחוד הלאומי. מה נשמע? מצוין, סבבה. מה קורה באיחוד הלאומי? צריך להגיד, בוא נעשה סדר, למי שעדיין שכח, כי יש ימינה ויש בית יהודי והכל נטמע בהכל. האיחוד הלאומי זה המפלגה של... של בצלאל סמוטריץ', ימינה. אנחנו עם הימין החדש היום נמצאים בסיעה. וגם אופיר איתכם. אופיר סופר, ודאי. אופיר סופר, כן. חבר הכנסת אופיר סופר הוא גם האיחוד הלאומי. ודאי, ודאי. אז אתה מנכ"ל האיחוד הלאומי, ואתם פניתם ליועץ המשפטי לממשלה נגד מפלגת בל"ד. תשמעי, זה פשוט לא יאומן. אנחנו חושבים שיורקים עלינו, ואנחנו נהנים מזה. פעם אחר פעם יש בכנסת ישראל מפלגה שבצורה רשמית, בלי להתבייש ובלי להתבלבל, חותרת תחת המפעל הציוני. תומכת בטרור, תומכת בטרוריסטים. עוברת על החוק, צריך להגיד. עוברת על החוק, והיועץ המשפטי המכובד, שעסוק בהמון דברים מאוד חשובים, כפי שאנחנו רואים, בהמון באמת דברים ברומו של עולם, לא מוצא את הזמן לקרוא לסדר את באמת תומכי הטרור האלה שנמצאים פה מאחורינו בכנסת ומסתובבים. ואת אומרת, אם זה היה איזה אירוע אחד, את אומרת עצמך, טוב, במקרה,
פעם אחר פעם, חבר כנסת אחרי חבר כנסת, תעודות הוקרה. אז בוא תתאר לנו מה קרה באמת. הפעם צריך לתת את הקרדיט. ישי פרידמן, מקור ראשון, פרסם את הדברים, ובעקבות הדברים אתם פניתם. אז בוא נשמע מה קרה. נכון, אז ישי פרידמן, באמת מגיע לו הקרדיט, הוא חושף את הדברים האלה פעם אחר פעם, מגלה את ערוותם. הוא סיפר סתם שתי סיפורים ממש לאחרונה על אני ספורי. מחבל שישב 14 שנים בכלא הישראלי על זה שהוא תכנן עם חוליית טרור מירדן לחטוף מדענים וחיילים ישראלים. והוא ישב על זה בכלא, הוא הורשע. והוא מגיע לשפרעם אחרי שהוא משתחרר אחרי 16 שנה, 14 שנה. ומי מקבל את פניו שם בצורה מכובדת? חבר כנסת סמי אבו שחאדה, מי שהיה לשעבר חבר כנסת זחאלקה, ואחרים, הבינו תעודות הוקרה. מדהים, מה אני אגיד לך? ואחרי זה אנחנו באים בטענות, תשמעו, איך יש טרור, מה קורה, וכו' וכו'. מדובר על חברי כנסת, על מפלגה פה, בכנסת ישראל, שתומכת, אנחנו צריכים להבין מה הציבור הרי רואה. יושב ערבי בבית, נער ערבי, ורואה את נבחרי הציבור שלו ברשימה המשותפת, תומכים, מגבים, יהודים, נותנים תעודות הוקרה, באנשים שישבו בכלא, מורשעים, לא תגידי כן, אולי, למה, כמה. וזה מתחת אפנו, ואני אומר פה, יאמר לזכות ערוץ 20, כן. שמעלים את זה, יש פה שתיקה של התקשורת, שנוח לה להתעסק בהפגנות מול בלפור, וכל מיני דברים מאוד מאוד חשובים, אבל כשיש פה מפלגה בכנסת ישראל, שחותרת, והיא גייס חמישי, תומכת טרור, כן. שמי, אף אחד לא מעניין אותו, ממשיכים. אני רוצה להבין, פניתם ליועמ"ש, הרי אנחנו זוכרים שבג"ץ לא פסל את המפלגה, גם לא פסל את חברי הכנסת. יש חוק בעניין הזה? מי יכול להתמודד, מי לא יכול להתמודד? תמיכה בטרור, אגב, זה סעיף בתוך החוק. יותר מזה, יערה, כן. אנחנו, אחרי שאיימן עודה, גם יושב ראש הרשימה המשותפת, השתתף בכנס של פתח וחמאס, של תומכי טרור, וזה היה, זה, אז היה רעש מאוד מאוד גדול, כי שם היו קריאות ממש נגד מדינת ישראל, ובצלאל סמוטריץ' יזם חתימה של 70 חברי כנסת, בדרישה להדיח אותו. יש נועל בכנסת ישראל שאפשר להדיח חבר כנסת וחתימה, אם הבן אדם צורך עניין תמך בטרור. אנחנו לא הצלחנו להשיג חתימות של 70 חברי כנסת. הליכודניקים עסוקים בזה, וכולם עסוקים בזה. כמו אחמד טיבי מתראיין ברשת אל מיידין שמזוהה עם חיזבאללה, זה ידיעה שהביא ברוך ידיד מערוץ 20. זה ארגון שמזוהה עם חיזבאללה, ערוץ שמזוהה עם חיזבאללה, רסמי, לא ליד ולא באמצע, ערוץ של חיזבאללה. ואתה יודע, הוא קורא שם לראש הממשלה נתניהו דיקטטור. זה ממש BDS בתוך כנסת ישראל. אני אומר עוד פעם, זה משהו שיטתי. זה לא אירוע נקודתי של חבר כנסת שבטעות נפל. הם עושים את זה פעם אחר פעם, אירוע אחר אירוע, תעודת הוקרה אחר תעודת הוקרה, תמיכה בטרור אחר תמיכה בטרור. ביזבק אנחנו מכירים את כל התמיכה של איימן עודה, דיברנו עליו, אחמד טיבי, שהשתתף אז, ב... אז מה אנחנו מצפים מהיועמ"ש? הנה, בג"ץ בעבר לא עשה וכו'. מה אנחנו מצפים עכשיו? א', אנחנו מצפים מכולנו, בסדר? אני אומר את זה גם לפוליטיקאים פה בכנסת ישראל, שיש דברים חשובים שאתם מתעסקים בהם. כל עוד אנחנו לא נשים אמירה ברורה, יש לנו גייס חמישי פה, וצריך לקרוא אותם לסדר. כל עוד אנחנו בתקשורת, בסדר? לא נציף את זה ולא ניתן לזה לשקוע. וכל עוד היועץ המשפטי לממשלה, שזה תפקידו, ולא מעניין אותי כל מיני פוליטיקות קטנות, במה הוא עוד עסוק. יש לך פה, בכנסת ישראל, מפלגה שתומכת טרור, קרא אותם לסדר, תעמיד אותם לדין פלילי, ואם צריך, אז פעם אחת הגיע לנקות את האורוות האלה, שלא יהיו לנו פה, בכנסת ישראל, מדינת ישראל, גוף שחותר תחת המפעל הציוני, וזה מה שהם עושים. טוב, עכשיו יש לי שאלה שלא קשורה לנושא הזה. שמחה. אתה מסתובב פה במסדרונות הכנסת. אתה גם מנכ"ל של אחת הסיעות. להערכתך אנחנו לפני בחירות? אני חושב שיש אדם אחד שיודע את זה. אחד? אחד. חשבתי שיש 120 נבחרי ציבור. 120 אלה לא יודעים. יש אדם אחד שנקרא בנימין נתניהו, זה יושב אצלו. אני רואה איך הקואליציה הזו כרגע מתנהלת. יש לך מושג, האיחוד הלאומי, חבר הכנסת סמוטריץ' וחבר הכנסת אופיר סופר, יתמכו בתקציב חד שנתי או דו שנתי? אני כרגע לא נכנס לזה, אני לא יודע, אני צריך לשאול אותם, עוד מעט יישב פה מוזמן לשאול אותם. אני יודע דבר אחד, אנחנו כרגע עסוקים באמת מאבק בקורונה. כרגע זה נראה שתי ילדים, בני גנץ ובנימין נתניהו, שעסוקים בלריב אחד עם השני. באמת, אני לא חושב שאת הציבור זה מעניין. שיתחילו לעבוד, אני אומר עוד פעם, יודעים לטפל בקורונה, יש לממשלה הזאת איזה תוחלת חיים, למרות שאנחנו בחוץ ואני באופוזיציה, אבל... אחלה, יש ממשלת אחדות, אתם מטפלים בקורונה, לכו על זה. אבל אם מה שקורה כרגע, שאין תקציב, אין טיפול בקורונה, אין כלום, חברים, בוא נלך הביתה, נביא את זה לחזור לציבור. יהודה בר, מנכ"ל האיחוד הלאומי, תודה רבה. תודה יערה, בהצלחה. אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד חוזרים. טוב. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת אופיר סופר ימינה, מה העניינים? ברוך השם. מזל טוב.
תודה. הפתעתי אותך? יש לך יום הולדת. כן. נכון. האמת היא ש... חשבת שאמרת מזל טוב על משהו אחר. לא, לא. אוקיי. אני התרגלתי. התאריך הלועזי שלי זה הראשון לשמיני, והעברי זה ט"ו באב. וואלה. אז זה לא היום, לא זה ולא זה. טוב, הפקת ערוץ 20... שנייה, מה שחשוב זה מה שמופיע בטוויטר ובפייסבוק, זה מה שחשוב ולכן. הבנתי. הפקת ערוץ 20 ארגנה פה בלונים, זה תקוע בכניסה לכנסת, לא העבירו אותנו בהבטחה, אבל ארגנו פה... מתן, זה לא מה שבחדר, זה לא מה... טוב, בוא נדבר עכשיו ברצינות. הוקמה היום ועדה ראשונה בכנסת לטיפול בהלומי קרב, ואתה עומד בראשה. כן, ועדה לטיפול בהלומי קרב או נפגעי פוסט-טראומה, זה משהו שמרגיש יותר נכון לומר. אני חושב שבסופו של יום נושא שלא טופל כמו שצריך באגף השיקום, לא טופל כי באמת זה נושא שהוא לקח זמן לעולם ולמדינת ישראל בפרט להבין שצריך לטפל בעניין הזה. נגיד שנזכה יום כיפור ואחר כך מלחמות אחרות, עד היום אנשים סובלים ומצולקים מהעניין. היה דוח שכתב אלוף אייל בן ראובן, חבר הכנסת לשעבר, לאגף השיקום, למשרד הביטחון, למנכ״ל משרד הביטחון, שאחת מהנקודות המשמעותיות שהוא מדבר שם זה הטיפול בנפגעי פוסט-טראומה. אני קודם כל צריך להגיד שבשבועות האחרונים ככה דבר הקמת הוועדה די התפרסם, ולכן גם קיבלתי המון פניות בהקשר הזה. אני רוצה להבין ממך למה צריך ועדה בכנסת. הרי יש גופים שמטפלים בנושא. יש לי תחושה שהם, זה הפך לטיפול אפילו לא טוב. אפשר להגיד אפילו טיפול כושל בחלק מהמקרים. בדיוק. כי מדינת ישראל היא זו שצריכה לטפל בזה. משרד הביטחון הוא זה שצריך לטפל בזה. הכי טוב הייתי אומר שמפקדי צהל היו עושים את זה, רק אנחנו מבינים שזה קצת יותר מדי. אבל בסוף, האחריות להחזיר את החיילים הביתה, כמו שצריך, בריאים ושלמים בגופם ובנפשם. בין השאר, אחרי המשימה הזה שלנו, של המפקדים, אני אומר שלנו, כי ככה אני חש בתור מפקד, וככה אני חושב שזה מה שצריך לעשות. והוועדה תפקידה גם לתקן חקיקה, וגם לשים את הדברים על סדר יום הציבורי, וגם באמת לפקח על הרשות המבצעת בהקשרים האלה, שבמקרה הזה זה משרד הביטחון. צריך להגיד, לך יש ניסיון אישי קרוב. יש ניסיון אישי קרוב, ואני חושב שיחסית עברתי, אני אגיד אפילו ניסיון חיובי בהקשר הזה, כי... אני חושב שעברתי כברת דרך משמעותית בעניין הזה, והייתי רוצה, ברור לי שהמקרה שלי הוא אינו משקף, יש אנשים שמתחילים בנקודה הרבה יותר מורכבת ויותר קשה, אבל אני חושב שטיפול נכון וטיפול טוב יכול להביא אנשים למקומות הרבה הרבה יותר טובים. אני בהחלט, זה אחד הדברים שנותנים לי דרייב לרוץ פה במסדרונות ולעשות אותו. מה אתה יכול להביא מהזווית האישית שלך באמת לטיפול בנושא? אני חושב ששני אבני יסוד, שני נקודות שהן מאוד מאוד מחזיקות את ההליך השיקומי בכלל, אבל נפגע פוסט-טראומה בפרט. כי הפגיעה היא נפשית. ואחד זה היבט התעסוקתי, ושתיים זה הטיפול המשפחתי. שני תחומים שתומכים אחד את השני. כשההיבט הזוגי, המשפחתי, ככה מקבל חיזוק נכון, אז התעסוקתי נראה יותר טוב, ושהתעסוקתי נראה יותר טוב, אז זה גם תומך את המשפחה, שהיא בעצם... אני חושב שזה המעגל שהכי נפגע בעצם סביב הנפגע עצמו, ונראה לי שאלה שתי נקודות שאני הולך לתת להם דגש. דבר נוסף שאצלי אולי הוא היה יותר פשוט, אולי היה פשוט בזה שלקח לי הרבה זמן להבין שאני צריך לטפל בעצמי, אבל גם אנשים שמבינים שהם צריכים לטפל בעצמם, לצערי הליך ההכרה הוא לא פשוט, לא רק שהוא לא פשוט, הרבה פעמים הוא ציני וכואב, ואתה לא מאמין שבעצם המערכת ששלחה את האנשים האלו להילחם, לפעמים גם מתכחשת אליהם, ובזה אנחנו צריכים לטפל. צריך לשנות את התפיסה, את תפיסת החשיבה. אתה מתאר פה מחדל אדיר. חיילי צהל, לוחמים שמופקרים פשוט. כן, לא יכול להיות שלוחם צהל, עם פרופיל 82-97, או אפילו פרופיל לוחם אחר, שאני כבר לא כל כך זוכר את המספרים, יצאו למשימות, הכל היה בסדר גמור, וביום שהם באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו קצת לא מרגישים יותר טוב. אני לא מדבר על זה שאנחנו, לפני שאנחנו משחררים אותם, צריכים לשאול אותם את השאלות הנכונות, לוודא שהם באמת לא מרגישים טוב, כי זה הליך, זה לא פציעה פיזית, זו פציעה שקופה. ובסופו של יום, החבר'ה האלה, שידענו לשלוח אותם וידענו להגיד שהם קשירים לשרת, הם גם צריכים להתחיל לספר שהם בכיתה א' בעצם היו בסדר, ובזין הם גם כן היו בסדר. לפעמים אנחנו רואים תהליכים מביכים שמחפשים את החבר'ה האלה בכל מיני נקודות וצמתים בחיים,
שהם הוכיחו שהם היו בסדר. הם בסדר, לא רק שהם בסדר, הם החבר'ה הכי טובים שיש לנו, והם הולכים, מתנדבים למשימות הכי חשובות שיש לנו. טוב, אז בעזרת השם תעשו דברים טובים בוועדה, וכמובן נמשיך לעקוב. בואו נדבר קצת פוליטיקה. איך אפשר בלי? ראש הממשלה נתניהו מדבר לפני כשעה וחצי ואומר, תקציב חד שנתי, אנחנו דואגים לכלכלה, אנחנו חייבים תקציב חד שנתי. תראה, אני מבין שקשה להעמיד תקציב דו שנתי. ותקציב חד שנתי זה אחלה, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. מדינת ישראל צריכה תוכנית חצי שנתית קדימה. היא צריכה צפי, אנחנו צריכים להגיד לציבור מה, איפה אנחנו רוצים להיות בבריאות, איפה אנחנו רוצים להיות בכלכלה, איפה צריכים להיות כל הענפים האחרים. אחר כך, איך הוא יסתדר עם בני גנץ, יעבירו תקציב כזה או לא תקציב כזה, הייתי שמח שהם יסתדרו ושיפסיקו לריב ושיתעסקו בדברים. במה אתם תתמכו? אני חושב שאנחנו בהחלט נתמוך בתקציב חד שנתי, אבל אני אומר שהדבר המהותי כאן, תקציב חד שנתי זה לא הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי זה שהממשלה צריכה לעבוד אל מול משבר הקורונה, כן. צריכה לתת תוכנית קדימה, אבל צריכה, להגיד, מעניין, צריכה להגיד אלו ההישגים שלנו. כן. אם הייתה יכולת להעביר תקציב כזה, אז זה היה משקף באמת את העבודה. אגב, כל ימינה תתמוך בתקציב חד שנתי? אני אמרתי שאני מעריך שכן, אני לא יודע עדיין איפה תהיה עמדת הסיעה להערכת. לא, אני רואה את חבר כנסת בנט כבר אומר שהוא לא יתמוך בנתניהו מיהו בחירות, אמירות כאלה, אז... אני חושב שתקציב חד שנתי זה יכול להיות בסדר, אבל זה ממש לא הכל. זאת אומרת, הכל הוא לתת צפי לאזרחים, לתת צפי למדינת ישראל, ולהגיד, חבר'ה, זה מה שהולך להיות בשנה הקרובה. יכול להיות שאנחנו לא שולטים בהכל, אנחנו רחוקים מלהיות ריבונו של עולם. אבל אנחנו, מה שאנחנו יודעים לתכנן, אנחנו מתכננים. תקציב הוא ביטוי של זה. חבר הכנסת אופיר סופר ימינה, תודה. תודה רבה. מליאה, חברים, בואו נראה מה קורה במליאה. לא הבנת למה חבר הכנסת אייכלר מדבר ככה, אם היית שומע מה הם אמרו לו, מה שנקרא, אוזניך היו נצלות. דקה, אני אעשה סדר בעניין, ואני אתחיל מהמשתדל. אתה לא מתבייש איך אתה מדבר על יהודי? אתה, אני אסביר. אני אתחיל עם אלי אבידר. חבר הכנסת אלי אבידר, אתה מפריע לי. אתה מפריע לי. אתה מפריע לנו. אנחנו נענה בכמה מילים לאלי אבידר. אני אשמח מאוד. אני אשמח מאוד אם גם תשמע כמה... כמה משפטים לגבי מה שאמרת. תראו, קודם כל נתחיל מהסוף. אלי אבידר שאל, צעק עכשיו לחבר הכנסת אייכלר, מי משלם מיסים? אתה? אז בוא נספר לך, החבר'ה החרדים בחלקם הגדול עובדים ומשלמים מיסים. כמה? רובם. תקשיב, רובם המרכזים לא צריכים לתת לך דין וחשבון. דקה. לכן זה רק מראה, שנייה, אתה מפריע לי, אני לא הפרעתי, תשמעו רבותיי, אני יושב פה שעה וחצי, שומע את כל, רק שנייה, חברת הכנסת עומר ינקלביץ', חברת הכנסת עומר ינקלביץ', השרה, השרה, סליחה, השרה עומר, שודק. חבר הכנסת קושניר, תשמע, אני שעה וחצי יושב כאן, שומע את כל דברי האבל והבלע שלכם, אני שותק, לא מפריע לכם. אבל אתם מרשים לעצמכם כרגיל להפריע כל הזמן לכולם. איך אמרתי, אתם אדוני הארץ, אתם מותר לכם הכל. אתם התחברתם... רק שנייה. חבר הכנסת פורר, אני לא הפרעתי לך. אני לא הפרעתי לך. אני... חבר הכנסת פורר, אני... חבר הכנסת פורר, אני רוצה לענות לך, בסדר, בוא נשמע. רק שנייה, חבר הכנסת פורר, בוא תקשיב. בוא אני אסביר לך. שנייה, חבר הכנסת פורר. אגב, אני רוצה לספר לך שיהודי. חבר הכנסת פורר, יהודי לא יכול להיות אנטישמי. השר אמסלם, רגע אחד, חבר הכנסת פורר, קודם כל... קודם כל, ברגע זה התייתר הצורך בהודעה האישית שלך. למה? כי אתה אמרת עכשיו את אותו דבר שבגינו ביקשת ממני הודעה אישית. אז אני מצטער. אני מצטער. זה לא יכול להיות. חבר הכנסת פורר, מספיק כבר. מספיק כבר. מספיק. הבנו, שמענו. ברגע שאתה אומר עליו את מה שהוא אמר עליך, אין מקום להודעה אישית, לצערי. לצערי.
תודה. תן לי רק לדבר, אני אמרתי, עכשיו אל תפריע לשר אמסלם. אתה יכול לראות, אין הצדקה להודעה אישית. חבר הכנסת קושניר, קיבלתי את הבקשה, תודה רבה, אדון בה. רבותיי, מה שאין הצדקה זה להתלהגות הזאת. חבר הכנסת פורר, קודם כל שב במקומך. חבר הכנסת קושניר, שב במקום. חבר הכנסת פורר, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. שב במקום, שב במקום, שב במקום. חבר הכנסת קושניר, שב במקום. איזה מין התנהגות זאת? שב במקום, חבר הכנסת קושניר. אני קורא אותך לסדר בפעם השנייה. אני שמעתי במו אוזניי אותך קורא לו ככה. זה מה ששמעתי בינתיים, לא משהו אחר. אז תשב בבקשה. תשב בבקשה. שב בבקשה. שב בבקשה. חבר הכנסת קושניר. ולא מקובל, רגע אחד, השר אמסלם. ולא מקובלת עליי השיטה הזאת שבאים לכאן במין צעקות מהסוג הזה. יש דרך שאתם נשמעים פה לא פחות. דרך אגב, אתם דיברתם שעה וחצי. תודה רבה. דרך אגב, אני רוצה להזכיר לכם, עד עכשיו משעה 4, רק אתם מדברים. הכל שקר אצלכם, הרי הכל בלוף. שעה וחצי דיברתם, אני עונה, אתם לא נותנים לי לדבר דקה? עכשיו אני אענה לאלי אבידר. אלי אבידר אומר קודם, חבר הכנסת אבידר, אתה דיברת על השר אמסלם, הוא לא הפריע לך לשנייה. שהתחלנו בפעם הקודמת, ככה וככה וככה, אני מבין שהוא שומע לאחר הדברים שלי, הוא מנתח את סדר הדברים וחושב עליהם, אני א' שמח על כך. אני רוצה לומר, הוא אומר שאנחנו לא חסרי, אנחנו חסרי עמוד שדרה, אנחנו בליכוד. אני רוצה לספר לכם מי אומר את זה. חבר כנסת בישראל ביתנו, דרך אגב, שפתחתי במילון, מה זה חסרי חוליות? עלה לי ישראל ביתנו. אתם חסרי חוליות, הרי כשאתה יושב פה אתה מקבל אישור. אתה. אתה כדי לשים, בכלל, לכתוב משהו, אתה מקבל אישור. אתה מקבל אישור. אתה ואתה. רק שנייה. כדי לנשום, אתם מקבלים אישורים. מה אתה אומר? אתה מדבר עלינו בליכוד? אתה מדבר עלינו בליכוד, האם אנחנו, יש לנו עמוד שדרה, כן או לא, זה מצחיק אותי, זה בדיחה עלובה, חבר הכנסת אלי אבידר. יאיר נתניהו שלח לכם, לכן, אתה שואל, אמרתי להם, מי משלם מיסים? תראה איזה משפט. אתה שואל את חבר הכנסת אייכלר, גם החרדים משלמים מיסים בדיוק כמוך? יש כאלה פחות ויותר במדינת ישראל. טוב, מצטרפת, ראיתם מה קורה במליאה, כן? זה הדברים. מצטרפת אלינו חברת הכנסת אושרת קוטלר וונש. מיכל. סליחה. אושרת קוטלר זאת מישהי אחרת. מיכל קוטלר וונש, כחול לבן. נכון. מה העניינים? מה שלומך? טוב, אני רוצה לשוחח איתך על דברים שקורים בוועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, שקשורים בפייסבוק, טוויטר וגם טיק טוק. אז בואי תספרי לנו מה היה בדיון היום, ותכף נראה גם מה היה בדיון שבוע שעבר, כי זה לא פחות חשוב. מצוין. אני אומר שהיום בעצם זימנו לדיון שני את הנציגים של כל הפלטפורמות הדיגיטליות. לצערי הרב, טיק טוק לא הגיעו. אני אומרת לצערי הרב, כיוון שנושא הדיון היה בעצם האחריות והאחריותיות, האקאונטביליות של החברות האלה, לתכנים שמופצים בפלטפורמות הדיגיטליות. במקרה של טיק טוק, כפי שאנחנו יודעים, מדובר במיליוני ילדים שנחשפים לתכנים אנטישמיים ואינם יודעים אפילו למה הם נחשפים. ועל כן, העובדה שהם לא הגיעו הייתה מאכזבת מאוד עבורנו. הפלטפורמות שכן הגיעו, בעצם הדיון שהמשיך בעקבות הדיון שהתחיל ברביעי שעבר בנוגע לאנטישמיות בפלטפורמות הדיגיטליות באופן כללי, ועסק בעיקרו בטוויטר, כיוון שבשבוע שעבר, אני לא יודעת אם את מכירה, אבל בעצם הייתה הדממה של טוויטר, גם כתגובה לתכנים אנטישמיים שעלו בשבת שעברה, והיו על הפלטפורמה של טוויטר במהלך כל השבת כולה, וכתוצאה מכך ידוענים ואנשי ציבור ופוליטיקאים לרבות אנוכי הצטרפו למעין לא חרם ממש לא, אלא ענפת דגל אדום שאומרת ראו, זה מה שקורה בפלטפורמה. הם פשוט לא מסננים מסרים אנטישמיים, וצריך להגיד, אם אנחנו מדברים פה על מילים שיכולות להוביל למעשה, הדברים האלה באמת באמת מסוכנים. אנחנו זוכרים את אנטיפדת הסכינים שהייתה בישראל, ויוחס הרבה לעניין הרשתות החברתיות. היום יש גם תביעה של ארגון שורת הדין שמתנהלת בארצות הברית על העניין הזה. את יודעת מה? בואי נראה את הקטע. משבוע שעבר מהוועדה שלך, צריך להגיד, בשימוע, נציגת טוויטר,
ואתם שם שואלים אותה שאלה מאוד חשובה. למה טראמפ, התכנים שלו מצונזרים, ותכנים שלמשל חמינאי לא מצונזרים, שקורא להשמדת וגם עם. וגם התעקשתי איתה על העניין הזה, תשובה לא ממש קיבלתם. בואי נראה את הקטע. Just Arsen wanted a quick question. He's sitting around the table. Sure, just a quick question. Hi, my name is Arsen Ostrovsky from the Israeli Jewish Congress, also a human rights lawyer. First of all, thank you very much, Ms. Patterson, for your participation here. I have a simple question. You have recently started flagging the tweets of President Trump. Why have you not flagged the tweets of Iran's Ayatollah Khamenei, who has literally called for the genocide of Israel and Jewish people? So... So we have an approach to world leaders that presently say that direct interactions with fellow public figures, comments on political issues of the day, or foreign policy saber rattling on military economic issues are generally not in violation of our Twitter rules. Calling for genocide is okay, but commenting on politics is not, just so we understand. I just want to fine tune the question. Calling for genocide on Twitter is okay, but commenting on political situations in certain countries is not okay? So if a world leader violates our rules, but it is a clear interest in keeping that up on the surface, we may place it behind a notice that provides some more context about the violation and allows people to click through if they wish to see that type of content. And that is what happened for the Trump tweet. That tweet was violating our policies regarding the glorification of violence based on the historical context of the last line of that tweet and the risk that it could possibly inspire harm and similar actions. And it, as it was in the interest of the public to keep that on the platform, we decided to keep it up, place it behind a notice, put the label on it, as you might say, to limit the interaction with it. But because it is of importance to have it remain so that the citizens can see what their political figures are commenting and hold them accountable for what they're saying online. So that's important. I think that what's come up again and again through different examples is actually a sense of double standards. And I would implore Twitter and other online platforms to ensure, I think that that's your responsibility and that you have to be held to account for that, that there is no double standard in the application. We discussed the imperative for a definition so that we know what we're addressing. But after we have proper policy, there cannot be double standards with regard to the implementation of that policy. And I think that that's what this discussion has really raised to the fore. Just Arsen wanted a... טוב, ראינו את הדברים, אז בואי תרחיבי בנושא גם דברים שהיו היום, בכלל על העניין של האנטישמיות ברשתות האלה, ואיך אוכפים את הדבר הזה, ואגב, לא פוגעים בחופש הביטוי, כי אנחנו רואים בשנה האחרונה בעיקר איך פייסבוק וטוויטר ממש נכנסת לנו לתוכן ומנסה לסנן גם אמירות שהן לגמרי לגיטימיות. אז אני אתחיל ממה שבעצם סיימתם איתו בסרטון שהראיתם. מה שנחשף בדיון בשבוע שעבר, כפי שנגעת בו בהשוואה הזאת של איזה תוכן כן חמינאי קורא לרצח עם וזה בסדר ועובר את טוויטר, לעומת זאת טראמפ מדבר על נושאים פוליטיים במדינה וזה נחשב כלא בסדר ומוסר מטוויטר. מה שבעצם חשפנו בצורה מאוד מאוד ברורה בסוף הדיון של שבוע שעבר זה את הנושא של המוסר הכפול. ודיברנו על חוסר אפשרות לנקוט בדרך הזאת על מנת שנוכל להגן על כלל האנשים, הקבוצות, העמים ברחבי העולם, שבעצם המדיניות של החברות האלה לכאורה אמורות להגן עליהם. לשאלתך, קודם כל כאשת זכויות אדם, כמי שמחויבת לחופש הביטוי, כמי שחוקרת את הנושא ועוסקת בו שנים רבות, אני אומר כך, מה שקיים בפלטפורמות חייב להיות שיקוף של מה שקיים במציאות. זאת אומרת, תוכן שמהווה הפרת חוק מחוץ לפלטפורמות, הרי שצריך להסיר אותו. אבל דווקא היום כשדיברנו עם הפלטפורמות, יש להם כל כך הרבה כוח ביד, ובזה אני משייכת את זה גם לשימוע שהיה בארצות הברית, בעצם באותו יום שקיימנו את השימוע שלנו פה, היה שימוע שבעצם... צריך להגיד שהסרטון הזה מתרוצץ בארצות הברית ובכל העולם. מעל 800 אלף צפיות. הדברים של... אוקיי. לא בכדי. כן. לא בכדי, הוא השתלב בכל מיני דברים שקורים מחוץ לכאן, ואגב, אסור לתת לזה בעצם להסיר את העין שלנו מהנקודה, והנקודה היא שהנושאים שהם ברורים להסרה, כיוון שהם, כפי שאמרתי, הפרת חוק, והם לא נושאים של חופש ביטוי. זו הפרת החוק, קריאה לאלימות בצורה מוחשית, מה שנקרא clear and present danger באנגלית.
כמובן, זה כבר הדבר הקל, אבל אלה ממש אלה המקרים הקלים. מה שקשה לפלטפורמות החברתיות ומה שאנחנו צריכים לדרוש מהם זה דווקא להשתמש בכוח שלהם ולקחת אחריות כדי לחנך את הציבור. אם דיברנו על טיק טוק, אבל גם בפלטפורמות האחרות, האפשרות... אבל אני חוששת מזה שהם יחנכו את הציבור, כי אני מקבלת, דווקא מצד אנשי ימין בישראל, אני מקבלת המון המון טענות על השרה של פייסבוק של פוסטים מאוד לגיטימיים בישראל. אני רק אחדד. כן. לא אמרתי השרה. אמרתי, קודם כל, סימון. ומה זאת אומרת סימון? כדי ש... בזה התחלנו את הדיון הראשון. כדי שנוכל לסמן תוכן ולהגדיר מה הבעיה, צריך הגדרה. זה אני אומרת כמשפטנית. ולמזלנו, יש כזאת הגדרה. יש הגדרה שמקובלת היום על מעל מ-30 מדינות. היא לא הגדרה משפטית, אין לה שיניים, אבל היא הגדרת עבודה של ארגון שנקרא IHRA, בנושא זיכרון השואה. הגדרה שכבר קיבלה, גם מדינת ישראל קיבלה על עצמה, אבל 30 מדינות ברחבי העולם. זו הגדרה שצריכה ויכולה לשמש את הפלטפורמות הדיגיטליות בהגדרה של מהי אנטישמיות. ולכן, כשמסמנים את התוכן, ובזה אני אומרת שזה תוכן בעצם חינוכי, כשמסמנים את התוכן כתוכן אנטישמי, יכול הבן אדם שרוצה להמשיך הלאה כדי להבין כיצד נראית אנטישמיות, לבחור ולעשות כך. זאת הייתה ההמלצה שלנו. אני רוצה לומר עוד דבר אחד. הגדרת IHRA כוללת נושא מאוד חשוב. היא כוללת את הדלגיטימציה, דמוניזציה והמוסר הכפול נגד מדינת ישראל. וזה נוגע במשהו שעלה היום, כיוון שיש מדינה אחת יהודית בעולם. מדינה אחת. ואם אנחנו אומרים שהכל לגיטימי, זאת אומרת, צריך להגן על אנשים, קבוצות, דתות, מוצאים אתניים, ועל כולם צריך להגן. אבל כשקוראים להשמדת מדינה, זה עובר את הפלטפורמות הדיגיטליות. מדינה היחידה בעולם שקוראים להשמדתה. בדיוק, יערה. זאת הנקודה. וזה מה שעלה היום. ממש במשפט, אנחנו... קיבלתם תשובות? יש... אני אומר כך, אני חושבת שהדרך הנכונה קדימה היא לעבוד בשיתוף פעולה עם הפלטפורמות הדיגיטליות. אני חושבת שיש קשב מאוד גבוה. אני חושבת שגם בעקבות השימוע בשבוע שעבר וגם בעקבות השימוע היום, חלק מהן כבר הביעו את הנכונות שלהם ליטול חלק בתהליך הזה. אני מקווה שבסופו אכן הם יאמצו את ההגדרה, אכן הם יישמו את ההגדרה, ושזה יהיה בצורה שקופה שנגישה לציבור, כפי שדיברנו עליה. מיכל קוטלר וונש, תודה רבה, כחול לבן, תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. מצטרף אלינו אופיר כץ ליכוד, שלום. היי, ערב טוב. טוב, בוא נדבר על הצעת חוק שלך, התעללות בחסרי ישע. תספר לנו על העניין הזה. כן, כולנו מזדעזים כל פעם מחדש לאור המקרים שחוזרים על עצמם, שבו אנו רואים את אותן סייעות, גננות, שמתעללות ביקר לנו מכל. את אותם תיאורים של הורים, היה שבוע שעבר מהורה של הילד בגן ברמלה, שאומר שהילד שלו... לא רצה לעזוב לו את הילד, שלח אותו לבית ספר, הוא ממש שרט אותו, והאבא מסכן, הוא לא הבין למה הוא מתנהג ככה. הצעת החוק שלי באה ואומרת, בדקתי אחורנית את אותם מקרים שבהם הורשעו אותם סייעות, באמת נחשפתי למגוון עונשים מגוחכים, הזויים. גם עכשיו מתנהל דיון, אני שומעת כל יום את ההורים. עבודות שירות, כנסות, זאת אומרת, מישהי שהורשע, שהרביצה לילד וזה תועד, יצא עם עבודות שירות וכנסות. זה פשוט מצב שאנחנו לא יכולים לאפשר אותו. והצעת החוק שלי באה ואומרת, מי שהורשעה, עונש מאסר בפועל מינימום. לא יותר, שלא יהיה יותר עבודות שירות, לא יותר כנסות, זה אין מידתיות, אין הרתעה. והצעת החוק באה לעשות צדק עם אותם פעוטות, עם אותם הורים ועם אותן פושעות שאנחנו מפקירים בידם את היקר לנו מכל, וזה מה שאנחנו מקבלים. איפה עומדת עכשיו הצעת החוק הזו? לצערי, משרד המשפטים עושה קשיים עם הצעת החוק הזאת. אני כבר הייתי בכמה... מה זה משרד המשפטים? משרד המשפטים בראשות השר ניסנקורן. השר ניסנקורן, הבנתי. השר ניסנקורן עושה בהם הצעת חוק. אנחנו מדיינים, זה היה לוועדת שרים, דחו אותה בשלושה שבועות, מאז אנחנו בפגישות, בשיחות. אנשי משרדו, הם כאילו הולכים לקראתי שהם מוכנים כן את החוק, אבל להשאיר עדיין את עניין עבודות השירות. ואני לא מוכן לזה. אני לא מוכן לזה שמישהי שירביצה לתינוק בן שנה וחצי, לא תשב בכלא, אלא תצא בעבודות שירות. זה נכון לאתמול. היום אני אמור להיפגש איתו,
ואני אומר, אם הם לא יקיימו ויעלו את החוק כלשונו, כמו שאני הגשתי, שנגמר העידן של עבודות שירות וכנסות, אז אנחנו נצטרך ללכת... בסך הכל, בתור מחוקק, קובע את הדבר שאתם אמורים לעשות, לקבוע עונש מינימום לשופטים. נכון, זה הציפייה. אני בקשר עם ההורים של הילדים. אז ממה מפחד השר ניסנקורן? אני לא יודע, יש הרגשה כאילו של גיבוי אוטומטית למה שאומרים אנשי משרד המשפטים, ועצוב שכך, למרות שהוא כאילו מראה שהוא כן רוצה, אבל עם שינויים. אני לא מוכן לשינויים האלה. מבחינתי, לאפשר עבודות שירות לאותן מתעללות בפרוטות, אנחנו לא עושים פה שום דבר, ואני לא אקדם את זה במתכונת הזאת. אני אאבק ואני אקדם את זה במתכונת הראויה והצודקת. יכול להיות שזה פשוט לתת יותר שיקול דעת לשופטים מאשר מה שניתן למחוקק? כלומר, שהמחוקק לא יקבע את שיקול הדעת של השופטים? שיקול הדעת של השופטים צריך להיות בתוך המסגרת שאנחנו המחוקקים קובעים. כך זה אמור להיות וככה זה צריך להתנהל, ואני אאבק עד שאותן מקרים שידעו שמי שעושה דבר כזה לקטנטנים האלו, היא עושה את זה, היא תדע שהיא תשב בכלא. טוב, אי אפשר פחות מכך. טוב, אנחנו רוצים להמשיך להתעדכן בהמשך בעניין הזה, וגם לדעת מה השר בסוף לאן זה הלך. צריך להיות באישורו כדי שזה עבור בוועדת שרים, בגלל זה כל ההליך הזה. יש ערוצים אחרים שאנחנו מעדיפים לא להגיע אליהם, אבל אם לא תהיה ברירה, יכול להיות שנפעיל גם אותם. אוקיי, אופיר כץ ליכוד, תודה רבה. תודה לך. אנחנו עוברים לראות את הקטע של יעקב אשר היום, יושב ראש ועדת חוקה. בואו נראה את הקטע. אוקיי, בוקר טוב לכולם. אני פותח את הישיבה, שבוע טוב לכולם. אני פותח את הישיבה. הנושא הישיבה הוא דיווח לפי סעיף 15א לחוק שירותי המדינה, מינויים, דיווח לשנת תשע"ח, תשע"ט, 2019, לגבי אוכלוסיות שילוב והעדפה מתקנת של אוכלוסיות שונות. אגב, לגבי הנושא של העולים, היה כבר דיון בוועדת העלייה והקליטה, למרות שבחוק כתוב שזה יהיה בוועדת ועדת החוקה, אבל בכל מקרה, גם בהסכמתנו וברצוננו, אני חושב שזה היה נכון שיעשה שם הדיון. נדמה לי שכבר היו שתי דיונים בעניין הזה, ודיונים טובים ומועילים. יש באוכלוסיות, כמו שאנחנו יודעים, יש גם את האוכלוסייה של אנשים עם מוגבליות, שזה דבר מאוד מאוד חשוב לכל חברה. יש את הנושא של הציבור החרדי, ויש את הנושא של ייצוג הולם של הציבור הערבי. מאחר ולא רצינו להמיס את הכל בישיבה אחת, ובהתחשב בחג הקורבן, אז סיכמתי עם חברינו מהוועדה, עם אוסמה ואחרים, שבנוגע לייצוג העולם של הציבור הערבי, אנחנו נקיים ישיבה נוספת, ונצטרך גם נשלים לגבי ציבורים אחרים. והישיבה היום שלנו בעצם תדבר על הציבור בעלי המוגבלויות, או אנשים עם מוגבלויות, יותר נכון, ולגבי הציבור החרדי, והישיבה הבאה תהיה לגבי הציבור הערבי, וגם אולי אז נסכם את כל ההסתכלות הכוללת שלנו על כל הדברים האלה. ואני חושב שדווקא בימים או בשעות שאנחנו מדברים כרגע על באמת על שוויון ועל הסתכלות אחת על עובד שהוא עובד בלי לנסות ובלי שאמונתו, אורח חייו, מוצאו, יהפוך להיות בעיה מבחינת העסקה שלו, אני לא יכול שלא להתייחס גם עוד פעם, מסע האמירות הבלתי אחראיות ועל גבול ההסתה, והייתי לא רוצה להשתמש במילים יותר גדולים, במה שראינו בשתי נושאים שהיו בתקופה האחרונה. מענקים שהמדינה החליטה לתת עבור משפחות ועבור ילדים, ופתאום ראינו, כשזה מדובר על ילדים, אז ילד שני ושלישי זה בסדר, ילד שהוא חמישי או שישי הוא לא ילד ואין לו צרכים, והוא לא עולה כסף למשפחה שלו, והוא לא עולה כסף להורים שלו, ורק בגלל שהוא משפחה מרובת ילדים, או בגלל שהוא חרדי, או בגלל שהוא
ערבי, או בגלל שהוא לא גר בגבולות אזור תל אביב, אלא הוא גר בסדרות או במקומות אחרים, והוא חלק ממשפחה מרובת ילדים. העיקרון הזה שילד הוא ילד הוא ילד, הוא עיקרון, הוא עיקרון מקודש. ולא יכול להיות, ולא ניתן עוד פעם להיות בשר תותחים של אף פוליטיקאי מתוסכל שמנסה לשמור את עצמו מעל המים, ולהתקיף ולתקוף את הדבר הזה. וטוב עשה, עשו חברי ועדת הכספים, הרב גפני, וכל חברי הוועדה בסופו של דבר, שתקנו את המעוות הזה. שוויוניות זה שוויוניות גם בין ילדים, ובטח בתקופות כאלה שבאה הממשלה ותומכת, אז אי אפשר להשוות שלושה ילדים לשישה ילדים, והילד השביעי והשישי הוא גם ילד וגם לו יש צרכים. זה דבר אחד. דבר שני, גל נוסף שנחשפנו אליו בימים האחרונים, אנחנו מדברים, כולנו יודעים את הערך החשוב של צעירים וצעירות שמגיעים לארץ במסגרת תגלית, במסגרת מסע. כמה זה חשוב החיבור הזה לארץ. זה נכון שבתקופת קורונה היה צריך למצוא הסדרים מיוחדים כדי שחלילה לא יצא תקלה תחת ידינו, ואנשים האלה לא ידבקו ולא ידביקו וכולי. וכל זה עובר ובסדר. ורק מגיע פתאום, לא מסע ולא תגלית, אלא קוראים לזה ישיבת מאיר למשל, שאלפי בחורים מגיעים מדי שנה מכל רחבי העולם, שחלקם הגדול או חלקם קובע אחר כך את מקומו כאן בארץ, מתחתנים ונשארים כאן בארץ, שלא לדבר על אלה שבאים לפה ומתחברים לאוכלוסייה המקומית ותורמים לכלכלה עם הצריכה שלהם והדברים הללו, ורק עולה, ורק במקרה שמתברר שהסטודנטים האלה הם סטודנטים בישיבת מיר, ותהום כל הארץ. ותהום כל הארץ. אף אחד לא ביקש להעביר אותם במטוסים, מעל המטוסים, לא לזרוק אותם מחללית, שום דבר. להביא אותם באותה דרך בריאותית, נכונה, בתיאום עם משרד הבריאות. ותהום כל הארץ, ואיווט ליברמן כבר פותח את המהדורות עם עוד גלגול של הסתה כלפי ציבור, כמו שילד הוא ילד הוא ילד לגבי מענק. כך גם בחור, סטודנט, בחור ישיבה, שמגיע מחוץ לארץ ללמוד כאן בארץ. הוא בחור, ואנחנו צריכים לחבק אותם, את כולם, את כולם. הדתיים והלא דתיים, המסורתיים והלא מסורתיים, החרדים והלא חרדים. הם באים לארץ כי זה השורשים שלהם. אז כל חטאם הוא שהם לומדים תורה ולא לומדים דווקא פילוסופיה סינית. זה הסיפור. ואותו דבר גם כאן לגבי הנושא שעל סדר היום שלנו. עובד, הוא עובד, הוא עובד. ואם הוא יש לו זקן ופאות, ויש לו את ההשכלה, ויש לו את הכישורים, ויש לו את המוטיבציה, הוא צריך להתקבל גם בלי העדפה מתקנת. גם בלי העדפה מתקנת. אבל אנחנו נראה פה מהנתונים שיש בידינו, שגם לאחר העדפה המתקנת, עדיין היא רחוקה עוד מתיקון. ואני קורא לכל חברי הבית הזה, אנחנו לא במערכת בחירות, אנחנו מקווים שלא ניכנס ונגיע למערכת בחירות. די להסתה הזאת, די להדרה הזאת, בצורה הזאת שכל דבר שבסוף יש לו סממן שונה מאורח החיים שלך, הוא הופך להיות מסע להסתה. לא נסכים עם זה, לא נקבל את זה, זה לא ראוי. אנחנו נמצאים במלחמה, כולנו, כתף אל כתף, אל מול הפגע הזה שנקרא קורונה, ומול הפגע הכלכלי שהקורונה הביאה איתה ביחד. בואו נתאחד, נדאג לכל ילד, נדאג לכל בחור, נדאג לכל עולה, נדאג לכל עובד. נעשה טוב בשביל האזרחים, ונשתדל גם אנחנו לפחות מבחינתנו, ואני אומר את זה על דעת יהדות התורה, ואני יודע שגם ש"ס נמצאים בעניין הזה, אנחנו נעשה כל דבר כדי שתמשיך היציבות, ושלא יהיה בחירות, וכל מאבקי האגו האלה שיסתיימו מהר מאוד. תודה רבה.
טוב, זמן כנסת הגיע לסיום. תודה שהייתם איתנו היום. יונתן דובוב, תודה גם לך. תודה רבה, יערה זרד, על זה שהזמנו אותי בכלל לפה. תבוא יותר. אנחנו כאן ממשכן הכנסת, אחרינו התוכנית משלם, לאחר מכן שמעון ריקלין, משדר היום מירושלים, אתה יודע מאיכן? ממלון וולדוף אסטוריה. כן, למה? לא סתם, כי זה מלון הכי יקר בירושלים, ארוחות הבוקר הכי יקרות, ובמקרה... חבורת קריים מיניסטר התכנסה שם לארוחת בוקר. שם, כן, כי אין כסף, אין כסף. אז מקווה ששימון ריקלין כמובן יזמין רק מים שם, כי באמת המחירים אז שם. אז צפו היום בהמשך בערוץ 20, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00, המשך ערב נעים.